כל מילה שלי אמת. כבר אומר את זה בפתיחה, כדי שנתיישר, כל מילה אמת. האם צה"ל באופן אקטיבי, יש איזו יד נעלמה שמעלימה מסמכים וחומרים מתוך המחשבים, המערכות והתיקים? ומה התשובה? שים לב, טוב שאתה יושב, גם למאזיננו וצופינו היקרים, תשבו. צה"ל אלוף בשיבוש. מצגות כאלה יפות וכל מיני כאלה ועוד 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 ועוד. אבל תגידו, בסוף בן אדם פשוט אומר, תגידו, עזבו אותי. מה הרמטכ"ל אמר ב7 באוקטובר? איזה פקודות הוא נתן? והשאלה הבאה, אם הפקודות האלה היו אפקטיביות והאם הם בוצעו. אבל רק אני עוסק בתחקיר. אז מה זה אם לא טיוח? ברור, הם פשוט לא שואלים את השאלות בכוונת מכוון, כדי לא להידרש לתשובות המאוד ברורות. שהיה כשל ענק, חוסר תפקוד, חלקו גם רשלנות, שלא לומר רשלנות פושעת, של הרמטכ"ל, של ראש אגף המבצעים, של רח"ט המבצעים, של מפקד פיקוד הדרום פינקלמן, הרצי הלוי ציינתי, ב7 באוקטובר מרגע שנפתחה המתקפה. ובתפקוד ראוי נדרש, שהיינו מצפים מרמטכ"לנו ומאלופנו, צה"ל יכל לצמצם את היקף הנזק במאות נפשות רבות של נפגעים, של פחות מאות פצועים ופחות חטופים רבים. הכי פשוטה, אצלי במשרד, אותו משרד ידוע, שישבתי בו באוגדת עזה וניהלתי משם את תחקירי האוגדה ותחקירי המלחמה. בעצם ריכזתי לא רק במערכות הצבאיות שלי, גם בעותקים קשיחים. מסמכים מאוד משמעותיים, מאוד משמעותיים. אני חושב 7 קלסרים עבים מאוד, אם לא יותר, שהוצאתי אותם להדפסה כדי שישמרו למי? לתחקירים ברמת המטכ"ל, אולי לוועדת החקירה וכו'. ואיזה פלא המשרד הזה נוקה. אין את החומרים האלה. אני רוצה להאמין ולקוות, והנה אני אומר את זה פה. ציבור שומע, אני גם מוציא את הנייר הזה לרמטכ"ל ולשר הביטחון. נא תשמרו על כל הניירות האלה, על כל הקלסרים האלה. אני זוכר בדיוק מה שמתי שם, איזה ניירות. אם הם נעלמו, כדאי מאוד להחזר אותם. אם לא תשמרו עליהם, זה יהיה בוועדת החקירה, וזה עניין פלילי. ראו, אני אומר פה, אני מטריע בשער. אל תעלימו ניירות, יש פה ניירות משמעותיים, לתפקוד הבכיר והגבוה ביותר של הרמטכ"לים, של גורמים במודיעין, גורמי צבא בכירים, אלופים, כולל על טיוח תחקירים. עוד כמה דברים, לא יצא מסמך אחד, ציטוט של מסמך מטעם צה"ל, וכל התחקירים שכאילו הציבור שומע ומכיר על מה קרה ב7 באוקטובר, אלו הם בעצם ניירות שצה"ל מכין באמצעות דובר צה"ל עבור הכתבים הצבאיים. סוג של נייר מסרים. מה הוא רוצה שיעבור מתוך התחקיר? מה המסרים שהוא רוצה? לא את האמת, לא את כל האמת, ובוודאי לא את מה שהוא לא רוצה שיצא. וכך עושים סיבת או תדריך עיתונאים, כתבים צבאיים. עומדים נציגים של צה"ל שמספרים בעל פה את התפיסה שלהם ללילה, ל7 באוקטובר ברמה המטכ"לית, תפקוד חטיבת המבצעים, תפקוד חיל האוויר ועוד ועוד, ואז מוסרים להם איזשהו נייר, שהוא כמובן נייר מטעם. ואז מה אתה מבין? כאחד שמכיר את התחקירים ורואה בעצם את ההפרש שבין מה היה באמת בתחקיר או במציאות למול מה הנייר שמוסרים לכתבים הצבאיים, לפעמים זה לא הפרש גדול, לפעמים זה כמעט 180 מעלות. באיזה מובן 180 מעלות? יש הרבה מאוד פרטים נכונים, אבל המסר של השורה התחתונה שלו הוא בדיוק הפוך. כלומר, לא לצורך העניין, באופן קטגורי, ואחר כך אנחנו ניכנס לזה. לא המטכ"ל והפיקוד העליון לא הבינו ולא תפקדו, אלא כל העובדות היה בוקה ומבולקה, אבל למטה דרגי השטח לא תפקדו, ולכן קרה האסון. זה דוגמה להמחיש איך בעצם מכל העובדות הופכים בעצם את הנרטיב ומשדרים את מה שרוצים, והכתבים הצבאיים לצערי הרב
רובם ככולם, זאת אומרת, אם יש אחד, שניים או אחרים ששואלים שאלות אולי, אבל רובם באופן קטגורי משתפים פעולה, אפילו שלא לומר באובר מוטיבציה ורצון לרצות, כי אנחנו מכירים את יחסי תקשורת דובר צה"ל. זה היד שמאכילה. יש אינסוף דוגמאות, כולם יודעים, במערכות התקשורת כולם יודעים, מדברים איתי כתבים, שאומרים לי, אגב, מכל הערוצים, גם של הטלוויזיה וגם של אמצעי התקשורת בדיגיטל, ואומרים לי, ככה וככה אנחנו יודעים, אבל לא נפרסם כי דובר צה"ל נוזף בהם. דוגמאות, כל מה שקשור אליי, דובר צה"ל מקבל חלחלה בכל מה שקשור לכל פעם שמעבירים לו שאילתה, אורן אמר כך וככה, והנה, שים לב, אחד מהכתבים המובילים בערוץ 12 אומר לי, אורן, לא פעם ראשונה ושמעתי את זה מאחרים. בכל פעם שאני מעלה שאילתה לגבי תפקוד הרמטכ"ל, או הרצי, או אייל זמיר בנושאים שלו, הם באטרף. זה הציטוט. הם כועסים, מתעצבנים, מאבדים משתונות, מאיימים עליי שאני לא אקבל כתבות, מדירים אותי ממסיבות או מכינוסים ותדרוכים עיתונאים על ידי דובר צה"ל, כי אני שומו שמיים, מעלה שאילתות לגבי רמטכ"ל, הקודם או הנוכחי. למעשה, צריך להבין, הציבור לא מבין, אומרים תחקירים. כאילו יש פה איזה עניין כזה של תחקירים, ובסך הכל אמת, ואז הם נשמרים, ומתישהו נשלוף אותם. התשובה היא לא, התחקיר מראש, חלקים גדולים, ובעיקר התחקירים שנוגעים לתפקוד הפיקוד העליון, קרי, פיקוד הדרום, מטה כללי, רמטכ"ל, אגף המבצעים, חיל האוויר, אגף המודיעין, אלו תחקירי בעצם הליבה המרכזיים, שמה בעצם באופן, כמו שאני טענתי לאורך כל הדרך, באופן מקוון ובצורה סדורה, התחקירים השמיטו נושאים או חומרים שהיה בהם בכדי להעלות את רמת האחריות של הנוגעים בדבר, האדירו והעלו פרטים שוליים לחלוטין כדי לומר תפקדנו בצורה טובה, ובעצם המסמך זוהם באופן כזה שהוא כבר לא אמיתי. לא רק זאת, הלקחים, המסקנות הם פשוט מתחת לכל ביקורת. ולא רק אני אמרתי אותם בזמן אמת, ובצורה מאוד מאוד מפורטת, ועל כל דבר כזה אפשר לפרט. אני יכול לשבת איתך, אני אומר לך שבועיים, בלי לאכול ובלי לשתות. זה יהיה גם מרתק, זה יהיה מעניין, זה פרטי פרטים. איפה צה"ל אומר א', והתשובה היא בין שין לתף, במרחק הגדול הזה שבין האמת לדברים. ופה אנחנו בהחלט נצלול לכמה דוגמאות, כי בכל זאת פטור בלא כלום אי אפשר, אז נדבר עליהם. אבל השורה התחתונה היא כן. התחקירים חלקם זוהמו, תושתשו ותויחו, כמו שטענתי לאורך כל הדרך, פעם אחר פעם הדברים שלי פשוט מתגלים באופן גלוי. אגב, לא רק ממני, אלא דרך אמצעי תקשורת אחרים שעושים תחקירים ומתגלים דברים, ובשורה התחתונה נוציא עוד ועוד מן האמת. זה לוקח זמן, אני הבנתי שזה תהליך שהציבור גם צריך להקל, אי אפשר להפציץ אותו בנתונים, לאט לאט. לשאלתך אגב, לא עניתי קודם, בנושא שסופג אישית, אין יום שאני לא מהווה מטרה למערכת הביטחון צה"ל, ואני אסביר איך, כמה דוגמאות להמחשה. כתבות מטעם, שבוע שעבר פורסמה כתבה, כותרת ראשית בוויינט, מועמדו של ראש הממשלה לתפקיד ראש המל"ל, ניפח את גבורתו ב7 באוקטובר. מה הכתבה? כותרת ראשית בוויינט, בואו זכיתי, יפה מאוד, איך אומרים על שמי, כל הכבוד, נייר, צבאי, בסיווג מוגבל, זה סיווג שאסור לצאת לו לציבור, צבאי, יוצא עם לוגו ושם כותרת של אגף המבצעים מרכז דדו, קצין תת-אלוף בתפקיד, שמוציא נייר שהוא כאילו מקצועי, אבל כל כולו לא רציני ולא מקצועי, שלוקח ציטוטים שלי מכל מיני מקומות, ועליהם עושה איזושהי מניפולציה של אני לא צודק, ושתי טענות עיקריות יש לו, אגב, נושא הנובה, זה בעצם לומר שאני ניפחתי את הגבורה, וכאילו אני מציין שהצלתי, אני, בני והשוטרים האמיצים והגיבורים שהיו איתי,
למעלה מ-300 איש, כשבפועל אולי הצלנו בין 50 ל-100 איש. טוב, אוקיי. זה הרי לא מגוחך, זה עזות פנים להתחיל לדבר בכלל האם אני שלקחתי את בני אחד הקצינים, ותכף נגיע לקצינים האחרים, מה עשו באותה שבת, הבכירים שיצאו להילחם ונלחמו והצילו בוודאי עשרות אנשים רבות. במקרה שלי, ומה הטענה שלו, טוב, מה שאתה אומר זה לא מופיע בתחקיר, והיא הנותנת. ואני אומר לכם, כל מה שאני אומר, העלמתם מהתחקיר בכוונה, אז עכשיו אתם עושים סיבה ומסובב, זה לא נמצא בתחקיר, אתה גם לא זה, הכל יצא, לכל דבר יהיה את התיעוד שלו, שמע מה אני אומר לך, כל מילה אמת, ואנחנו נוציא את זה. אבל זו דוגמה, רגע, למה ששאלת, לפגיעה בי, לניסיון להכפיש, לניסיון אגב, בעיניי, חשש לחתרנות מדינית. מוציאים נייר מתוך צה"ל מסווג מלא, אם מעבר לעניין הלא אתי כלפיי, שזה בתוך תפוצת צה"ל פנימית, לי אין גישה לתוך צה"ל, להפיץ להם מייל שכנגד, ואתה יודע מה? להתנצח בצורה מקצועית, לא נכון, סעיף הזה אמרת ככה, הנה תראו את הציטוטים מתוך כך, אין לי את היכולת, כי אני לא בגישה הצבאית. כן. אז באופן לא אתי הם מוציאים את הנייר, מוציאים אותו, כותרת מודלפת, כמובן, על ידי מי מתוך צה"ל, והייתי מצפה שהרמטכ"ל ושר הביטחון ינחו על פתיחה בחקירה, לבדוק מי הדליף את המסמך, וכמו שאמרתי, יש פה עניין של חתרנות מדינית. לומר לראש ממשלת ישראל, תשמע, המועמד שלך הוא ככה וככה. טוב, אז ראש הממשלה יעשה את השיקולים שלו, ומה שהוא יחליט, ואם הוא יקרא לי, אמרתי את זה, אני אתייצב. אבל לבוא בצורה כזאת, יש פה בכלל עניין חמור ביותר, שצה"ל נותן ידו לתהליך כנגד ראש ממשלת ישראל, שזה אגב, לצערי, לא חריג. זה קרה לנו כמה וכמה וכמה פעמים במלחמה, לפני המלחמה, אני סימנתי את המקרים האלה, כמו שאמרתי, היו כמה מקרים של חשש לחתרנות מדינית מטעם הרמטכ"ל וגורמי צה"ל, גם הקודם, ואולי כנראה גם הנוכחי בהקשרים הללו, אז שיוציאו גם התנצלות וגם ינחו על פתיחה בחקירה, זה בעיניי הדבר הכי בסיסי ונדרש בעניין הזה. כן, זה לגמרי. מה בנוגע באמת לתהליך הטיוח הזה? איך הוא מתבצע כמה הוא רשמי, כמה הוא בפועל תחת פקודות? כן, אז הנה אני אגלה לך. לא ישב הרמטכ"ל עם צוות אלופיו שאני יודע מי הם, ומיד אני אגיד מי הם. פעם ראשונה אולי, הרמטכ"ל הרצי הלוי, עם ראש אגף המבצעים, עם מפקד פיקוד הדרום, עם דובר צה"ל, עם עוזר הרמטכ"ל, אלוף משנה ח', הם הגורמים שאני סימנתי, שהיו באותו צוות ניהולי, שהוביל את טיוח וטשטוש התחקירים באופן מקוון. וואו. בסדר? אני אומר את זה ברור. יש לי עשרות עמודים שמסבירים את זה, את השיטה, את המנגנון, את הדרך, לאיך עושים את הדבר הזה. בלי צורך לשבת ולכתוב פקודת מבצע. אגב, באמצעות מנגנוני עבודה שלהם, אגף המבצעים, באמצעות תורת ההדרכה ומחלקת היסטוריה, הם אלה שבעצם אוספים את החומרים או מגבים. כמה דוגמאות. לדוגמה, מה השיטה שהם עשו? כשאומרים כולם, רגע, מה הכוונה טיוח? כמו שאמרתי, טיוח פירושו לספר סיפור אחר מן האמת. כמו שטיח מכסה סוג של פצע בקיר, ככה הם יכסו בעצם על האסון, על התקלה, על חוסר התפקוד. זה לא משנה, לפני המלחמה, בלילה, עם פתיחת המלחמה. ואיך הם עשו את זה? הם בעצם עשו פעם אחת את שיטת הפרד ומשול. כל גוף היה צריך להביא תחקיר, אף פעם לא התקיימה אינטגרציה. שים לב מה אני אומר. פיקוד הדרום עושה תחקיר, חיל האוויר עושה תחקיר, חיל הים עושה תחקיר, אגף המודיעין, אוגדת עזה וכו'. אין אינטגרציה, הם לא יושבים בחדר אחד, ובעצם מלבנים את העובדות. על המסקנות אפשר לחלוק. אני חושב ככה, המסקנה שלי אחרת, התובנה שלי אחרת, הלקח שאני מעלה הוא כזה, זה תמיד דיון מקצועי בקרב אנשי מקצוע ואמת ואמונה שבאים ממקום איזה. אבל על העובדות, למה צריכה להיות מחלוקת? ואז מה אני רואה? שלאורך כל התחקירים, חיל האוויר, לדוגמה, נותן נתונים של כך וכך, הפעלתי מטוסים או עשו. פיקוד דרום אומר, עשיתי, נתתי הנחיות. אבל אני כאוגדת עזה שבעצם, אני מזכיר לכולם, כשאומרים, הוא היה רק ראש צוות התחקירים של אוגדת עזה. טוב, המלחמה קרתה באוגדת עזה. כל סיפור המלחמה זה על האוגדה. אז בוא לא נשכח. אז אנחנו בעצם בקיאים ויודעים בכל הדברים, ואני אומר להם, חבר'ה, בתחקירים אצלנו העובדות הן שונות.
אז הם לא עושים את זה, ואז מגיעים לרמטכ"ל, בפעם ראשונה בשולחן שכולם יושבים אצל הרמטכ"ל, ושמה, מי מתעסק בעובדות? אל תיתנו לעובדות לבלבל אתכם. הוא אמר שעה ככה וככה, זה אמר שהוא הפעיל כוח, אבל הכוח לא הגיע אלינו, ואני יודע שבכלל אגף המבצעים לא הפעיל את הכוחות האלה. אף אחד לא מתבלבל, כי אצל שולחן הרמטכ"ל לא רבים על העובדות. רק מסמים איזושהי מצגת יפה כזאת כדי לדון על הסיפור הגדול והמשמעויות. זו דוגמה מאוד משמעותית. דוגמאות נוספות, אגף המבצעים בתחקיר שלו, אוחר, אגף המבצעים זה הגוף בעצם מפעיל את הצבא, שמפעיל את הצבא. מהתחקירים שאנחנו ערכנו, מול עשרות רבות של יחידות ומפקדי יחידות שהופעלו בשבת בבוקר כדוגמה, גילינו שאגף המבצעים התקשר אליהם עם מה שנקרא אחרי התחקירים, תוך כדי התחקירים, ואמר להם, תגידו, אתם זוכרים שהפעלנו אתכם בשעה כך וכך? אתם זוכרים שאמרנו לכם כך וכך? לא זוכרים, זה לא היה. הוא ניסה בעצם, הקצינים שלהם, אנחנו יודעים את זה, יש לנו לא מהדוגמאות כאלה, כולל מהאלופים. שמעו מה אני אומר עוד פעם, כל מילה שלי אמת. אלופים שבאים אליי אומרים לי את מה שאני אמרתי. אורן, פנו ליחידות שלי, אגף המבצעים מתקשרים אליהם ואומרים להם, נכון שככה וככה, תגידו שהפעלנו אתכם בשעה כזאת וכזאת, דברים שלא היו. דוגמה. אבל רגע, זה דוגמאות משמעותיות. זאת אומרת, איזה יחידה הפעלת לאן ואיזה כוננות. לדוגמה, מערך המשולבים של אגף המבצעים קרס. מי זה מערך המשולבים? זה אותו מערך שאחראי על הטסת כל היחידות המיוחדות, ובכלל הטסת כוחות בשילוב עם חיל האוויר. המערך הזה קרס. בתחקיר הראשון של אגף המבצעים זה בכלל לא עולה. חיל האוויר מעלה את זה בתחקיר שלו, אנחנו מעלים את זה, ואחר כך בתחקיר מתוקן אוחר שהרמטכ"ל מנחה, טוב, זה מופיע שם באיזושהי שורה קטנה, ואני יכול לתת עוד אין סוף דוגמאות, דוגמה מובהקת אחרונה. חרב דמוקלס. חרב דמוקלס זה שם הקוד להפעלת חיל האוויר בבוקר השביעי באוקטובר לתקיפה. בעצם הדבר המרכזי, הכוח המרכזי של חיל האוויר, אותם עשרות מטוסי קרב שהיו על הקרקע, אלוף פיקוד הדרום, בהצעת אחיתופל של קציני המטה שלו, נותן פקודה ב7:10 להפעיל את כל העשרות מטוסים האלה לאן? לתקוף בתים ריקים בעזה. אני חוזר שוב, 7:10, תמונת המצב היא שיש לנו עשרות פשיטות ידועות, לנו עד לפיקוד ולמטכ"ל, בכל גזרת עזה, עשרות פשיטות שזה אומר אלפי מחבלים, בגל ראשון היו כ-1,500 מחבלים פלוס, ומה עושה אלוף הפיקוד? במקום להפעיל את חיל האוויר, לתקוף את המחבלים שבאים מעזה על המכשול וחודרים וחוצים אותו, ראינו כולם את הגדר, לתקוף בתים, מפקדות ריקות, בתים ריקים בעזה. אז רגע, זה טעות בשיקול דעת, חמורה אפילו, ביותר, כי אני אסביר עד כמה זה חמור, זה הכוח הכי משמעותי שיכל למנוע או לצמצם לכל הפחות במאות נפגעים, אחת הדוגמאות, את התוצאה הקשה של השביעי באוקטובר. אז איפה פה הטיוח? כשאנחנו יושבים בתחקיר פיקוד הדרום, אני זוכר איפה ישבתי ואיפה האלוף ישב וכו' וכו' באותו זמן, אני זוכר הרבה דברים. יש לי זיכרון לא רע ברוך השם. אנחנו יושבים, מעלים את זה בתחקיר הפיקודי, ומה אומר האלוף? ירון פינקלמן, כן, ההחלטה לתקוף בחרב דמוקלס הייתה החלטה נכונה, טובה. כולם שותקים. זה כמו שאני אגיד לך, דניאל, תשמע, אתה לא קיים, אני עכשיו יושב ומדבר מול האוויר. מה זאת אומרת? על מה אתה מדבר? כן. זה הרי דבר הכי, איך אומרים, אמיתי, בסיסי וברור וידוע, אין על מה להתווכח. כולם בשולחן שותקים. ורק אני אומר, סליחה, אלוף, למה אתה אומר שחרב דמוקלס הייתה הצלחה? למה הרגנו את דפו סינואר? פגענו באיזה מחבל, עצרנו את המתקפה? מה זאת אומרת הקביעה? וכולם שותקים, וכך אנחנו מתגלגלים. לטיוח שאומר, החלטה גרועה ביותר, שגויה ביותר, הסיטה את עיקר סדק חיל האוויר במקום לתקוף על המכשול, להרוג מחבלים שחודרים.
והורגים את חיילינו, והורגים את אזרחינו, רוצחים ואונסים, חיל האוויר הולך לתקוף בהנחיה של אלוף פיקוד הדרום, בתים ריקים. במקום להגיד טעיתי, ואז נדון, למה טעית, מה הייתה תמונת המצב, מה חשבת, מה האפשרויות, נכון? דיון מקצועי. אתה מטייח ומטשטש ומסית ואומר, מסית עם תף, את הדיון ואומר, מסית עם תת גם. כל שאלה של איפה אנחנו רוצים רגע, כי מסית זה לשני הכיוונים. ואומר שבעצם ההפעלת חיל האוויר הזאת הייתה הצלחה. תראה לאן זה מגיע. נזרע הזרע בדיון, ואז מגיעים לתחקיר חיל האוויר אצל הרמטכ"ל הרצי הלוי בפורום מטכ"ל, ואני גם יושב שם. אגב, אני יושב, אם אני זוכר נכון, ב7 תחקירי מטה כללי, פורום מטה כללי, אם לא יותר, ולא כזבוב על הקיר, כראש צוות תחקירי המלחמה של אוגדת עזה, ומי שהיה שותף בכל, כמעט, כל תחקירי פיקוד דרום בוודאי, ובחלק ניכר מתחקירי המטכ"ל, תכף אני אסביר למה חלק. ושמה פותח מפקד חיל האוויר בכמה אמירות בעיניי נוראיות, אבל מה הוא אומר את המשפט הבא? חרב דמוקלס? ככה הוא חצי מחייך ואומר, מפקד הפיקוד אמר שזאת הייתה הצלחה. שים לב איך טיוח שנזרע במערכה ראשונה יורה במערכה שלישית בפורום מטכ"ל. פורום מטכ"ל, הצגת תחקיר כישלון חיל האוויר ב7 באוקטובר. זה הפורום, זה המועד, זו העת של אירוע רשמי. שם הוא אומר, מצטט את אלוף הפיקוד. אלוף פיקוד אמר שחרב דמוקלס היא הצלחה. מה זה אם לא טיוח? בוודאי, הסטת הנרטיב ויצירת נרטיב, ההחלטות שלי היו טובות. במקום להגיד טעיתי, ועכשיו בוא נתחקר. ולמה אמרתי שבחלק מתחקירי המטכ"ל הייתי ולא בכולם? אגב, גם אני וגם מפקד האוגדה שלי. לא עניין של דרגה ולא עניין של תפקיד, אני אגלה לך. יש לי סיווג גבוה מרוב קציני המטה הכללי. רוב רובם. בכל זאת, הייתי במשרד ראש הממשלה איזה יומיים, עשיתי שם כמה דברים חשובים למדינת ישראל. זה לא עניין של סיווג. זה לא עניין של מידור מקצועי. זה עניין של ניסיון לטייח. הם לא מסרו לנו מסמכים שלנו שהתבקשנו, ביקשנו אותם. יש לי תכתובות כאלה. הם לא מסרו, הם לא שיתפו אותנו בדיונים, בחלק מהתחקירים, בכוונת מכוון, כדי שלא נדע. מה זה אם לא טיוח? זה הרבה יותר חמור. ועוד ועוד בעשרות עמודים שאני מסביר, כולל ניירות, מסמכים, והכל נמצא גם במערכות הצבאיות, משהו קשור לצבא, כן. למסמכים צבאיים. לכן אמרתי בתחילת הדברים כששאלת, אני מטריע בפני שר הביטחון, הרמטכ"ל, ועדת החקירה, זה לא יעזור לכם. אתם תגיעו, ואם תגיעו זה עניין פלילי, שיבוש הליכי ראיות. אם אתם תעלימו את המחשבים שלי ואת החומרים עליהם, אם אתם תעלימו את הניירות הללו, את אותם קלסרים שנמצאים במשרד שלי, אני מטריע פה, וגם אכתוב זאת, ואשלח לכם את זה כתוב, שלא תגידו, לא ידענו, לא שמענו, לא ראינו את הפודקאסט של דניאל. לא, אתם תראו ותשמעו, כי כל הציבור יגיד לכם את זה. אל תעלימו. מטורף ומטלטל מאוד, הדברים שאתה אומר. אני רוצה להיכנס לדבר הזה ולהרחיב את מה שבעצם ממנו הגענו לפה, כי אתה בעצם מנית את הראשים שהיו הכי קרובים וקשורים לטיוח בפועל, ואתה פה בעצם מטריע גם מולם, שבעצם לא יעלימו ויגידו את האמת. איך בעצם מתנהל כל הדבר הזה? אתה בעצם מדבר על קבוצה מאוד ספציפית של אנשים. איך מנהלים את כל הטיוח? אני קראתי לזה צוות היגוי. הם יושבים ומקיימים דיונים. איך לנהל בעצם את תהליך התחקירים. שהמטרה היא להוציא אותם הכי נקיים שאפשר. בדיוק. שמה מטרת העל? הרי הם לא יכולים להגיד, טוב, תראו, מגיע לנו צלש ומדליה. סליחה, בעצם כן, לראיה. הרמטכ"ל כמה ימים לפני שהוא מסיים תפקיד, הרצי הלוי הולך לקבל מדליה בארצות הברית. שומו שמיים. כן. אתה צריך לפתוח כל מהדורת חדשות, ורק עם הדבר הזה לסלק אותו בבושת פנים. אבל הם אומרים את הדבר הבא, קרה אסון גדול, עכשיו התפקיד שלנו בקריצה, אנחנו יושבים יודעים איך מנהלים את הדברים האלה, ואני אומר לכם, זה השיטה בצה"ל. תגן עליי, אני אגן עליך, בוא נצופף שורות, כולנו באותו צד. אני שמעתי את זה גם לאורך התחקירים, איך כל אחד צריך להיות בצד של השני ולשמור, ובעצם להקטין את החלק של האחריות, ואז מה לעשות?
להטיל אותה על מישהו אחר. ואז אני אתן לך דוגמה. אני אשמח שתרחיב לי גם מה שמעת בדיוק. על מי? התחקירים למעשה הלכו ל3 חלקים, בגדול, מוקדי זמן, לפני המלחמה, כלומר מה גרם למלחמה, המוקד השני היה בלילה, מה היה בלילה, והמוקד השלישי מה קרה מרגע שנפתחה המתקפה. אז לפני המלחמה אני זיהיתי את זה בשורה של אמירות ודברים, שאומר את הדבר הבא, כן, היה כישלון, לא זיהינו את האויב, לא הבנו אותו, האסטרטגיה לא הייתה נכונה, זה כשל לא רק צבאי, רב ארגוני, גם צה"ל, גם שב"כ שגה. לא רק זאת, זה כשל רב מדרגי. הדרג המדיני שגה במדיניות שלו, הנה אנחנו עדים עכשיו לדין ודברים עם ראש הממשלה, ואפשר לפרט את זה בהמשך. אני אשמח. אבל זה גם בכלל האסטרטגיה של ראש הממשלה, אנחנו רק נגזרת. רב מדרגי, תראה את כל השרשרת, זה מטה כללי. זה גם פיקוד דרום, זה גם אוגדת עזה, כולם שגו. וזה רב דיסציפלינרי. מה זה דיסציפלינרי? זה דיסציפלינות. זה גם המודיעין שגה, גם האסטרטגיה שגתה, וגם ההיערכות של כוחותינו הייתה שגויה. מה הסאבטקסט? דניאל, כל אחד מבין את זה היטב. אחריות גדולה, חילקנו אותה למלא גורמים, גופים ושנים. כמה רמטכ"לים היו לפני כן, כמה אלופי פיקוד, כמה ראשי אמ"ן, כמה ראשי אגף המבצעים. איזה יופי. זאת אומרת, זה לא רק אנחנו, בואו נבחן אחורה, יש הרבה אנשים. זה תהליך טיוח ונרטיב אחד. מטורף. הלילה. הנרטיב של הרמטכ"ל ושל אלוף פיקוד הדרום היה, ואני מצטט מה ששמעתי באוזניי, המודיעין דפק אותנו. הניסיון להטיל על המודיעין בראשות חליבה, לא שאני מוריד ממנו, אבל רגע אני אסביר. אתה יודע שאומרים, הכישלון הוא יתום, ולהצלחה אבות רבים. במקרה הזה, הכישלון יש לו הרבה הרבה אחראים. כישלון כזה גדול, אסון כזה נורא, יש בו הרבה אחראים, מספיק אחריות לכולם. אגב, דרג מדיני, אחריות משלו, ואם תרצה אני ארחיב. כן, נגיע לזה. אבל הכישלון הוא כישלון צבאי פרופר. ברור. מבצעי ומודיעיני, תכף נדבר. ולכן מה הם אומרים בלילה? המודיעין לא הביא לנו את המודיעין שאומר מחר פיגוע או מתקפה. יש הרבה סימנים מעידים, המודיעין כשל מלזהות אותם, ולכן לא הבנו, נתנו הנחיות, בסדר. אני בתחקיר שלי, שים לב, נמצא בתחקיר האוגדה שאנחנו מתחקרים, תקשיב טוב מה אני אומר לך, עשרות רבות של שעות מה קרה בלילה. כולל את המודיעין, אני אגב ממליץ למפקד האוגדה להביא מתחקר מודיעין, שהוא לא אנחנו, הבאנו קצין, אלוף משנה רציני מאוד, כדי שיתחקר, לא חבר שלי ולא של מפקד האוגדה, איש באמת, איש מקצוע ניטרלי, ללא היכרות מוקדמת. והוא תחקר. הייתי שותף לעשרות שעות יחד עם פיקוד הדרום בתחקירים שלו, סך הכל אולי 100 שעות תחקיר רק על הלילה. איפה לא הכניסו אותנו, אותי ואת מפקד האוגדה? לתחקיר בראשות הרמטכ"ל. סך הכל מפקד האוגדה והאוגדה שעליהם נפלה המתקפה, הוא לא יהיה בתחקיר הלילה. למה? אני מחזיר אותך. ככה מתייחים, ככה מצליחים לשמור. מידע הוא כוח, וואו. רק הפעם זה מכיוון שלילי. אני לא אספר לך את כל המידעים שעולה, מה קרה, מה אמר ראש המץ לרמטכ"ל ומה עלה, אבל אל דאגה, כל החומרים הגיעו אלינו ואליי. למה? כי אני שימשתי ממש מעין כותל של צה"ל בנושא התחקירים. אין אזרח טוראי או אלוף שלא פנה אליי, העביר לי גם חומרים שאין שום בעיה, כמובן לי לראות אותם, כי אין בהם שום עניין סודי, למעט הסתרתי, והם הגיעו אליי, כולל מה היו השיחות של הרמטכ"ל, וההנחיות של הרמטכ"ל והמטכ"ל בלילה, ושל ראש אגף המבצעים, ומה היה בשיחות שבין חטיבת המבצעים לחיל האוויר שסיפרו, נכון? מה? אני אשאל אותך בנרטיב, מה אתה יודע? מה הציבור יודע על חיל האוויר בלילה? חיל האוויר לא קשור ללילה, כי מפקד חיל האוויר ישן, כן. ואף אחד לא סיפר לו שיש סימנים מעידים בלילה. זה הנרטיב שיש בציבור, זה נרטיב שהושרש, והתשובה היא לא ולא. האם תומר בר ישן בלילה ואף אחד לא סיפר לו? התשובה היא כן, אז מה? למה תומר זה חיל האוויר, חיל האוויר זה תומר? יש לו מטה, אתה יודע שמספר 2 שלו, תת אלוף, ראש מטה מבצעי האוויר,
מכיר את כל הפרטים של המודיעין בלילה, וכנ"ל רמ"ח ההשתתפות שלו, רמ"ח אחר שרמ"ח מבצעים מדבר איתו, כל מה שרח"ט מבצעים יודע ומדברים איתו, 3 הדרגים, תת אלוף, אלוף משנה וסגן אלוף, יודעים מדברים חיל האוויר, אבל חיל האוויר לא עושה כלום. לא הערכת מצב, לא כלום, אבל נרטיב, חיל האוויר אגב עובד חזק, הוא אחד החזקים, הוא ואגף המבצעים במטכ"ל, הם הצליחו להעלים הרבה דברים. לא יצליח להם, הכל יצא, גם פה וגם עוד ועוד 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 ועוד. לא, הם ידעו. למה לא הערתם אתם את עומר בר? ואם לא רציתם להעיר אותו אין בעיה, הייתם צריכים לעשות הערכת מצב חיל האוויר משלכם, ולהעלות כוננויות ולחזק ולעשות עוד פעולות, לא ניכנס לזה, של למד א', לוחמה אלקטרונית כנגד עוד כל מיני דברים, ועוד ועוד, לא נעשה כלום. אז זה לא קורה בתחקירים. אז כמו שאמרתי, בלילה, לא לוקחים אותנו לתחקירים, אבל אני כבר הגעתי למסקנות הפשוטות, וקבעתי שבתחקיר הלילה הוא פסול, והוא צריך להיות מתוחקר מחדש, כי בלילה, שים לב, המסקנה הראשית שלי, מתוך החומרים שאני מכיר, יכולנו למנוע את המתקפה אם היינו עושים הערכת מצב ראויה, מקצועית ונדרשת של אגף המודיעין, אגף המודיעין, פיקוד הדרום, מודיעין האוגדה. היינו עושים הערכת מצב של אגף המבצעים כנדרש, שלא בוצעה בכלל. הם רק מדברים בטלפון ולא עושים שום הערכת מצב כזאת. וחיל האוויר, אם חיל האוויר היה מבצע הערכת מצב משלו, כל אחד מן הדברים האלה הוא יכל למנוע את המתקפה. אז לא עשו, לא מנעו. ואז, ולכל הפחות לעלות כוננויות, בכדי שאם כבר נפתחת מתקפה, נצמצם אותה. אני אשמח להבין יותר לעומק, ברשותך, את ההשלכות של זה שבעצם יש קבוצת קצינים שמונעת מאיתנו לגלות את האמת. מה ההשלכות של זה? קודם כל, השלכות חמורות. ההשלכה הכי פשוטה בקצה זה פגיעה בביטחון המדינה. זה לא, תראה, בהקבלה משפטית אזרחית, שיבוש הליכי חקירה, עצם השיבוש לא משנה מה, היא העבירה. כן. יכול להיות שמדובר על חקירה בנושא מס, בשומה של, לא יודע מה, 2,000 שקל, זה לא משנה, עצם השיבוש הוא העבירה. פה מדובר על ביטחון ישראל. ועכשיו שים לב מה אני אומר. 5 תחקירי המטכ"ל החשובים ביותר נפסלו. לא רק כי אני פסלתי אותם, אני אגב לא השתמשתי במונח אדום, ירוק, כחול וכתום, כמו ועדת תורג'מן, אלא קבעתי שהם נדרשים לתחקור מחדש. אני קבעתי 7 תחקירים כאלה, מיד אני אפרט אותם. מי שקבע אותם זה ועדת תורג'מן, שמינה אייל זמיר, כדי לבחון, שים לב למונח הטריקי, את איכות התחקירים שכבר בוצעה. למה הוא הנחה לי לבחון את זה? התחקירים, הרצי הלוי, רמטכ"ל שלם, שנה שלמה הוביל תהליך תחקירים עם כל המטה הכללי, אלפי קצינים מתחקירים, עשרות אלפי שעות עבודה. צריך לבחון את זה? זה נראה לכם הגיוני בכלל? לכל בר דעת? ברור שלא. אבל כל אחד בצה"ל שהיה שותף ידע שיש הרבה דיבורים שהתחקירים אינם אמינים, מוטים, מתייכים. עומד תת אלוף אורן סולומון, שהיה ראש צוות תחקירי המלחמה של האוגדה, ואומר זאת בקול גדול ורם. אגב, בתוך הצבא, אף אחד לא ידע, ואמרתי את זה, כולל כתבתי את זה להרצי הלוי ולאלופים, אבל אמרתי את זה בציבור. כאשר הם פתחו כבר נגדי בחקירה, אז כבר אמרתי את זה לציבור. אז הוא הנחה לפתוח בבחינת התחקירים, ומינה את ועדת תורג'מן. וראה זה פלא, ועדת תורג'מן קובעת שתחקירי המטכ"ל, 5 המרכזים, פסולים, אדומים. עכשיו אני אתרגם את זה לציבור. התחקיר שעוסק באסטרטגיה צה"ל לפני המלחמה. כלומר, איך לא הבנו את האויב? פסול. התחקיר שעוסק בהיערכות צה"ל, התוכניות המבצעיות שלו, תוכניות ההגנה, תוכניות האופרטיביות, פסול. תחקיר הלילה, פסול. תחקיר אגף המבצעים והמטה הכללי ביום פתיחת המתקפה, פסול. ותחקיר חיל הים. אני אומר לכם, 5 הוא אמר, תוסיפו עוד 2. תחקיר הנובה פסול, ותחקיר פיקוד הדרום פסול. לא רק שהוא פסול, יש בו חשד לזיופים. שאלת אותי על טיוח? זיופים. לקחו מסמכים, הלבישו עליהם שעות וזמנים אחרים. מי? מי? מי שעשה את התחקיר בפיקוד הדרום. בהנחיה ישירה לדעתך של פיקוד?
אני חושב שצריך לחבר את האנשים האלה לפוליגרף, כמו שחקרו אותי, ושיחקרו, לגמרי. זה עניין פלילי, אבל לא רק. וואו, וגם זה את הרצי פסיכי. צריך לחקור פלילית, וגם את פינקלמן, וגם את בסיוק, וגם אותם. את כל מי שהשותף, כדי שתשאלו אותם, למה העלמתם, למה לא קראתם לנו לדיונים, למה התעלמתם, למה העליתם דברים מסוימים ולא אחרים, ועוד ועוד, שאני מדבר על הטיוח, וכמו שאמרתי, בעשרות רבות של עמודים ודוגמאות. ולא רק אותי, קצינים אחרים שמפחדים לדבר, כי דיברת תכף על ההשלכות. כן. אז השלכה ראשונה, אם אתה לא עושה תחקיר נכון, אתה לא לומד נכון. תחקירי הליבה הכי חשובים במדינת ישראל, מהאסון הכי גדול בכל זמן קיומה של מדינת ישראל, נפסלו. כולם מקרי לגמרי. מה אומר צה"ל? הם עשו זאת בתום לב, באופן מקצועי, אבל הם כנראה לא הגיעו נכון למסקנות ולדברים. תגידו, על מי אתם עובדים? מה נראה לכם שקציני צה"ל לוקחים את זה, קונים את זה, שתחקירי המטכ"ל נפסלו, שהרמטכ"ל אישית היה מעורב בהם, וכל האלופים היו מעורב בהם, השקיעו בהם יומם ולילה. כדי מה? את כל האנרגיה לדאוג שהחלק שלהם יהיה קטן. איך דואגים? לא שואלים את השאלות הנכונות. ממילא אתה מקבל תשובות שמתאימות להם. אבל אפילו סמי תורג'מן, שאני רוצה להאמין שהיה בקצין הוגן וכו', לא יכל לסבול את הדבר הזה, וקבע שהם פסולים. אז האם יש הוכחה טובה יותר למה שאני טוען על טיוח התחקירים מהדבר הזה? ויש עוד דוגמאות רבות על העניין הזה. זה הרי דבר שהיה צריך לפתוח כל מהדורת חדשות. וכשאני שואל את הכתבים בתקשורת, תגידו, איך זה יכול להיות שאתם לא פותחים כתבות על הדבר הזה? אתה יודע מה הם אומרים לי? דובר צה"ל. אנחנו מפחדים מדובר צה"ל, יעשו עלינו חרמות, לכן תראה איזה פלא, אחרי הדיווח של ועדת תורג'מן ואותה מסיבת עיתונאים, ששם הם נתנו את המסקנות העיקריות, נעלם כאילו בלעה אותו אדמה. האירוע הזה אירוע מטורף, מכונן על הנושא של הטיוח והשקרים, ולא עולה. וכל מה שאני אומר, משוקף בתקשורת באופן מסוים, שוב, כי אני מייצג את העמדה שמנגד ולא את עמדת צה"ל. זה ברור. הדחיפות שבלפתור את זה, מה שאני מנסה הכי להבין. זאת אומרת, אנחנו כרגע ברגע שבו הדברים האלה צריכים לצאת, לא יוצאים, זה כבר נגרר המון המון זמן. כמה דחוף שנוציא את זה כמה שיותר מהר, שנגלה. מה-8 לאוקטובר 23 זה כבר היה דחוף. זאת אומרת, האמת צריכה הייתה לצאת ולתקן אותה, לא רק הגעה לתחקירים, כבר בזמן אמת. אבל זה לא קרה אז, וזה לא קרה בסוף התחקירים, זה לא קורה היום. אז איך אפשר ללמוד? הרי מה צה"ל אומר? הפקנו את הלקחים. התשובה היא לא, צה"ל, אתם משקרים. מי שאומר את האמירה הזאת, לא משנה מה דרגתו. תראו, זה כבר לא עושה עליי רושם. באמת, איזה דרגה אתה. יש בצבא כזה, אני בעל הדרגה, אני גם קובע את הזה. אני, הרמטכ"ל, קבעתי שהכל טוב ואנחנו הפקנו לקחים. לא, זה לא, יש אמת עובדתית, זה לא משנה איזה דרגה אתה. אמת עובדתית ברורה, צה"ל לא הפיק את הלקחים, אולי את חלקם. בסדר? כדי שאני יותר מדויק. ומדוע? תשאל היום, הנה, תאמת אותי עם דובר צה"ל. כל חטיבה, אוגדה או פיקוד. שלום, האם הציגו לכם סט של תחקירי צה"ל, ומתוכם מה הלקחים ומה המסקנות, מה הלמידה? מה התשובה היא? ברור שלא. אף חטיבה, אף אוגדה, אף פיקוד, לא הציגו לו סט של תחקירים, וזה לא נמצא ברשת, שכל מפקד בכל דרגה שהיא יבוא ויגיד, אני רוצה ללמוד מה היה וכן הלאה. אז על איזה לקחים אתם מדברים? משהו בשושו שהמטכ"ל יושב וכותב איזה רשימה ואומר שהוא הפיק לעצמו? ברור שלא, אין דבר כזה עד היום, אתם שומעים מה אני אומר? רגע, והתחקיר שלי, אתם יודעים, גם שעון מקולקל מראה את השעה פעמיים באופן נכון. נניח יש לכם מחלוקות עליי, בואו תיקחו ממני את החלק שלי של מה שאני מתחקר, חלקו נכון, כנראה אני לא כזה גרוע, וחלקו אולי פחות, יש לכם מחלוקות. אבל עצם מה זה טיוח? טיוח זה חוסר הרצון, והמערכת עושה הכל כדי שאני לא יגיע ויציג את התחקיר, לא לרמטכ"ל, לא לאלופי המטכ"ל ולא למפקדים. הנה, יש מפקדי פיקודים ואוגדות שרוצים אותי להציג את ממצאי התחקיר. קוראים לי. ומה הצבא אומר? שאלת אותי איך פוגעים בי? יום יום, הם לא מאשרים. שאני אגיע וילמד אותם מקצוע.
זה התחקיר, אלה המסקנות, אלה העובדות, בואו תלמדו. לא. אז על מה אתם מספרים? ביטחון המדינה, תראה, גם אני יודע לעשות כל הווה, אין מה לעשות, אנחנו מפקדים, 30 ומשהו שנים במערכת, יוצא לך כבר באופן טבעי קול, בטח בקשר זה גם נשמע ממש טוב. אנחנו פועלים למען ביטחון ישראל, פותחים לגמרי את התחקירים, הכל בצורה אמינה, נכונה, ישרה, נעשה הכל כדי ללמוד. זה הרמטכ"ל אומר, אז מה? אז מה אם אתה אומר? בוא תעמוד מול העיניים שלי מול הציבור, ותגיד מה שאתה רוצה ואני אגיד אחר כך מה שאני רוצה, וכל מילה אמת. כולל אייל זמיר הרמטכ"ל. ואל תגידו לי אנחנו עסוקים באיראן, בגלל זה אנחנו לא רוצים. שמעתי את כל התירוצים האלה, 2.5 אחרי, הרי זה כבר לא רלוונטי. יום, יומיים, הייתם עסוקים, תקרא לי באיזה. אני רק מזכיר לכולנו שאותו אלוף משנה שרצו לקדם מאחים לנשק, כן? אז שר הביטחון עצר את המינוי הזה. למחרת, יום חמישי זה היה, ביום שישי הרמטכ"ל קורא לו למשרד בכלל לדבר איתו. לא, אנחנו מצטערים וכו'. אז לי לא היה. אני 9 שנים מפקד, מצטיין בלחימה, 7 באוקטובר, לא נרחיב מה עשיתי, 1.5 שנה הובלתי את הלחימה, והובלתי את התחקרים בצורה מקצועית. לא היה לכם זמן לקרוא לי, ברור. אתם לא רציתם ועושים הכל כדי לא לקרוא לי, זה לא יעזור לכם. ציבור מבין, הקצינים מבינים, חיילי צה"ל מבינים, והאמת יוצאת ותצא, וכמו שאמרתי, כן. אחד לאחד, רק כל יום שאתם, מה שנקרא, מסתבכים עם הדבר הזה, אתם קוברים את עצמכם בבור עמוק. זה גם נשמע פוליטי, מה שאתה מתאר פה, אבל אני ברשותך, אני גם אשמח שעוד נגיע לעניין בעצם הדרג המדיני, וגם עניין האחריות ומה שקרה בפועל עם המפקדים ב7 לאוקטובר בפועל, אבל בוא נשאר רגע רק בדבר הזה שאתה מדבר עליו של... אתה אמרת שיש בעצם הסקת מסקנות, הפקת לקחים, כלשהי שאתה היית רוצה ליישם. אני מרגיש שכאילו כל עוד התחקירים לא יצאו ואנחנו לא זה, אנחנו לא באמת גם מוגנים כרגע כחברה הישראלית, וזה הדבר הכי חמור. איזה הפקת לקחים אתה חושב שחשוב שתהיה, וכמה אתה חושש כרגע לעצם זה שהיא לא מופקת? יש הפקת לקחים בכל הרמות. יש לקחים ברמה האסטרטגית. תראה, נכון שהציבור מכיר אותי יותר כזה שמוביל את באמת שליחות הלאומית לחשיפת האמת והתיקון בנושא התחקירים. אבל בואו, המקצוע הראשי שלי זה אסטרטגיה, אני מומחה לביטחון לאומי, אני איש ביטחון, יש לי ידע, ניסיון וחשיבה ברמה של האסטרטגיה. אגב, מעל צה"ל, עם כל הכבוד להם, של ביטחון לאומי זה מקצוע. כן. בשביל זה הייתי משרד ראש הממשלה ועוד, ולא רק. ולכן בעניין הזה יש לקחים שהם ברמה אסטרטגית מדינית. יש לקחים ברמת הפיקוד והמטה הכללי, יש לקחים בבניין הכוח והפעלת כוח, יש ברמת האוגדה והחטיבה. יש המון, אני יודע לסדר אותם בלא מעט דברים. יש דברים מקצועיים. איך אוספים תמונת מצב מתוך מערכות השוב, מתוך שיח המפקדים, איך מתנהלים במצב של קריסה מוחלטת במפקדות וקריסה מוחלטת של הפיקוד והשליטה של המפקדים שנהרגו לנו אחד אחרי השני ב7 באוקטובר בשעות הראשונות באופן בלתי נתפס בכלל. כשהאוגדה ומערך ההגנה קרס, הוא באמת קרס. כי אלפי מחבלים שטפו כמה מאות לוחמים גיבורים, מפקדים גיבורים, שהם אגב אלה שהצילו את המדינה ואת העוטף מאסון גדול יותר. וניסו להפיל עליהם במרכאות את האחריות על המלחמה. מה זה, זה חדירה של כמה מחבלים שמישהו לא עצר? שם זה באמת אחריות, אוגדה, חטיבה, גדוד. מלחמה כזאת של אלפי מחבלים, אוויר, ים, יבשה וכל המערכים של חמאס. אז בעניין הזה מה שאני רוצה לומר זה שיש סדרת לקחים אינסופית שאפשר ללמוד ולקחת. אבל אם לא שמעתם גם אותי וגם אחרים, אז איך תפיקו את הלקחים? איך בעצם, אם אותם תחקירי דגל המרכזיים בתחום הביטחון של צה"ל נפסלו ברמה של המטה הכללי, איך תלמדו? אם תחקיר הנובה, אני אומר לכם שהוא תחקיר שקרי, מגמתי ולקוי, ואני קובע אותו בתחקיר שלי, ואני גם מסביר מדוע, כי הוא לא שואל את השאלות הנכונות בכלל על המטכ"ל והפיקוד. דיברנו על טיוח, בדיוק בכוונת מכוון. מדוע הרמטכ"ל והאלופים חיבקו את התחקיר הזה מראש, ואימצו אותו למרות כל העובדות שאני מראה להם אחרת?
סיבה אחת פשוטה, הוא מוציא אותם נקיים ומטיל את כל האחריות והבעיה לדרגי השטח, לאוגדה ולחטיבה שנלחמו על החיים שלהם בעניין הזה. ולכן לא נוכל ללמוד לקחים ולהפיק ולהטמיע אותם אם לא תחקרת אמת עם כל העובדות. זה פשוט לא מתכנס. זה הבסיס והתנאי לכל למידה אמיתית, רצינית, וכזו שתקדם את ביטחון ישראל ולא תיקח אותו אחורה. וזה הסטטוס שלנו כרגע. אתה חושב שכן, שבעצם אנחנו כרגע, הפקת הלקחים לא בוצעה, אלא בוצעה באופן הפוך אפילו? חלקי בלבד, שלא לומר בדברים מסוימים, באופן אפילו מוטה ובעייתי מאוד ללמידה. מה זה אומר על ביטחון ישראל כרגע? שביטחון ישראל נמצא במקום פחות בטוח ממה שהוא היה צריך להיות וחייב להיות. בטח אחרי האסון הזה. שזה שלעצמו צריך פשוט לטלטל את כולם. זה האירוע הכי משמעותי. נגעת בנקודה, דניאל. כשאני אמרתי, ואני כתבתי את זה גם, תראו, הטיוח זה לא רק איזשהו עניין טכני. יש פה פגיעה בביטחון המדינה. אם זה פתחתי, זה המשמעות של הדבר הזה. זה מזמן היה צריך לחקר, אני אומר לכם בשב"כ, אני קורא לראש הממשלה, לשר הביטחון ולמערכת המשפטית, לחקור את הטענות שלי. אתם תראו שאם יחברו את כולם לפוליגרף, אתה יודע כמה אנשים ידברו, כמה אנשים יחזקו את הדברים שלי, כי הם מדברים איתי. אלופים, תתי אלופים וקצינים רבים נוספים שאומרים לי, אתה צודק, התחקירים שקריים. אלופים אומרים לי, אמרנו להרצי הלוי שהתחקירים שקריים. וגם לאייל זמיר. רגע, אייל זמיר, אתה רמטכ"ל היום. אל תגיד זה קודמי עשה. אתה פה, אני קורא לך. מספיק פעמים, בניירות, בדברים. למה אתה לא קורא לי לתקן את הדברים? למה אתה לא קורא לי בעצם לשמוע ולתקן את זה ולבחון את הטענות על טיוח? במקום זה, מה אתם מוציאים? הודעות תקליט שבור. מה פתאום, הרצי והאלופים עבדו בזה ביושרה רבה, אורן משקר. לא יעזור לכם, אין מילה שלי שהיא שקר. כל השקרים הם שלכם. כן. לכן, האחריות היא עליכם. לא תתכסו ולא תגידו, ואל תנסו ללכת על האימים. זה לא יצליח לכם. גם מה בנוגע לאייל זמיר בפועל? כמה הוא לדעתך באמת היום משתף פעולה לפחות עם הטיוח באופן באמת ברצינות? אמרת את זה, הרשה לי, בעת ובזמן אדבר, זה יהיה פצצת אטום. לא עכשיו? לא. אתה יכול... למה לא רק? כי גם אני בוחר את המלחמות שלי ואת הקרבות. כרגע אני בקרב על האמת, מהתחקירים שהרצי עשה, ומהצורך של הרמטכ"ל אייל זמיר למנות צוותים חדשים ולתחקר, לא רק את 5 תחקיר המטכ"ל, גם את תחקיר פיקוד הדרום, גם את תחקיר הנובה, שהם פסולים, תחקיר חיל האוויר שהוא מלא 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 חורים, ונדרש תחקר אותו, ועוד תחקירים נוספים. אני אתן לך תכף פריזמה על פרק שאמרנו טויח, נעלם, טושטש. מה זה שמו עליו טיח? לדעתי דביקו עליו בריקים, לבנים, שלא לומר אבנים ירושלמיות כבדות, בכלל לא רואים מה היה מתחת. פרק שלם. תרצה מיד אני ארחיב עליו. אני ממש אשמח. פרק שלי, הרי התחקיר שאני הובלתי, לי היו הרבה תחקירים. אחד, אני עסקתי בהערות עם עין לתחקירי צה"ל. כלומר, צה"ל תחקר, אני הייתי שותף, וראיתי דברים אחרים. עובדות אחרות, מסקנות אחרות, אבל בעיקר עובדות, כי אני תמיד בא ואומר, תראו, על עובדות לא נתווכח. שהולמו, תושטשו, וממילא ניתנה להם פרשנות נמוכה, או על פי נרטיב שרצו לייצר. על כל תחקירי המטכ"ל ציינתי חלק. יש לי תחקיר שעסק בתפקוד המטה הכללי, פיקוד הדרום ואוגדת עזה ב6 שעות הראשונות. זה אותו תחקיר שקראתי לו רב מדרגי, שבחן את כל ההחלטות ב6 שעות הראשונות. דיברנו על טיוח, נכון? מה זה טיוח? ככה אני מסכם את זה במסקנה. שוב, טיוח, אני חוזר, אף תחקיר לא עונה על התשובה הזאת. כל התחקירים הם צה"ל נכשל בהגנה על תושביו, צה"ל נכשל בהגנה על מדינת ישראל, צה"ל נכשל בהגנה על בארי, צה"ל נכשל ברור, מה אתה תקליט שבור? אף אחד לא נוגע ברזולוציות שלי שהן מקצועיות. בתפקוד ראוי, ואני גם מסביר איך כמובן, זה לא איזו אמירה שאני סתם קמתי והחלטתי. כן. אמירה מבוססת שאני מסביר אותה לאורך כל מאות שקופיות התחקיר. בתפקוד לא רק שצה"ל נכשל, אלא בתפקוד נדרש רציני ומקצועי שהיינו מצפים ממפקדנו,
כי ככה עושים תחקיר, מה היה אמור להיות? יכולנו להציל מאות אנשים בחיים, מאות פצועים פחות, והרבה פחות חטופים. זה מטלטל. איך זה לא פותח מהדורות חדשות? כי זה חלק ממכונת התעמולה. למה דובר צה"ל היה באותו צוות? ששוב, לא היה לו כותרת של צוות. בדיוק זה. הוא זה שמהדהד את מה שהם רוצים באמצעות הנרטיבים, הוא זה שבולם את הוצאת החומרים לכתבים, שלא לומר מאיים עליהם, כדי לא לפרסם. הכל פה מתוכנן, מקוון, בצורה, כמו שאמרתי, מסודרת, וחקירת שב"כ. זה הדרך לחקור את האנשים, להגיע למסקנות הללו, מעבר לחומרים ולעדויות שאני יודע להביא. קודם כל, השב"כ עצמו מעורב שב"כ עצמו יש לו כן. חלק ענק באחריות, לכן זה בוודאי יהיה בעיה. ההתרעתית ובלילה, חד כן. משמעית. אני מקווה ורוצה להאמין שחברי זיני, שנכנס לתפקידו, יעשה תיקון גדול מאוד בהקשר המקצועי. אני אגב לא מאמין לשום כוונת מכוון של מישהו לא בצה"ל ובוודאי גם לא בשב"כ, שחלילה ידע כן, שהולך זה להיות משהו, הבין שיהודי יכול להיפגע ולא עשה את מה שהוא נדרש, לא. אבל, תפקוד. בדיוק, חוסר התפקוד וגם בסוף, חטא על פשע. כשלנו, בוא נשים את האמת, אבל החטא על פשע זה שאומר, אנחנו עכשיו מטייחים, מעלימים, משפיעים וכולי, זה. אייל זמיר, ברשותך, בשעות הראשונות האלה, באותן השלבים הראשונים, הוא היה חלק לדעתך באופן שהיום הוא יכול להסתיר? אני אומר שני משפטים. אייל זמיר היה אלוף פיקוד הדרום בין 2015 ל-2018. הניתוח שלי, אפשר לחלוק עליו, אני אשמח. כמו שאמרתי, הקומה שלי זה קומה של אלופים, למרות שאני רק תת אלוף, בידע, בהבנה. זאת הייתה התקופה הכי משמעותית בהשפעה שלה על המלחמה. שים לב מה אני אומר, אני יודע להסביר את זה, לא אפרט את זה פה. הדבר השני הוא הרמטכ"ל. הוא קיבל לידיו את תוצאות ועדת תורג'מן, שניסו לרכך אותם. הוא היה יכול לקרוא לי, לשמוע את מה שאני אומר ולהחליט מקצועית אם זה נכון או לא נכון, ולא עשה זאת. אז תגידו לי אתם מה החלק שלו. אני לא אוסיף. השאלה היא האם הוא באמת יכול למנוע היום דברים שייצאו, שבהם הוא מעורב באיזשהו אופן, בשל היותו בתפקיד שהוא לא היה בו בשעות הראשונות של 7 באוקטובר. שאלה מצוינת, לא אענה. אתה לא יכול לענות? אני לא אענה עליה. אוקיי, מכבד את זה. אני אשמח לשאול אותך משהו שקצת לא סגרנו מתוך הדברים שאתה אמרת. יש אנשים שאתה חשוף אליהם או משהו בסגנון, שנמצאים כמוך במקום שרוצה לחשוף ובעצם מקבלים איומים או דברים בסגנון כמו שאתה חוטף? כן, התשובה היא שיש לא מעט, והשאלה בעצם שאתה שואל היא אחרת. תגיד אורן, והציבור שואל אותי, איך יכול להיות שרק אתה מדבר? אז אני אענה על זה בשני אופנים. ראשית, אין הרבה מאוד קצינים בכירים שהיו חשופים לתחקירים. מה דיברנו? מנגנון שממדר, מעט מאוד יודעים, ממילא קל מאוד להשפיע. אז לא הרבה. אבל גם יש כאלה שיודעים דברים מקודם, אלופים שהיו קודם, וידעו מה קרה בשנים קודם. ותתי אלופים שכן היו איתי בתחקירים, וקצינים אלמים וסאלים ועוד ועוד. אז למה הם לא מדברים? מה, אין צדיק אחד בסדום? אני שואל את עצמי יום יום, אין יום שיום ולילה אני לא שואל את השאלה הזאת, והתשובה היא פשוטה. ראו מה עשו לי בחודש מרץ 25. אני לפני כמה ימים לקחתי את הרכב של אשתי לטיפול. אני עומד בכניסה להחלפת צמיגים או משהו, רואה אותי שוטר. הוא אומר לחבר שלו, בואנה, זה גיבור ישראל, בוא תצדיע לו. ככה אמיתי. אני אומר לו, שלום אחי, מי אתה? תודה וזה. אומר לי, אני שוטר האזרחי שהגיע אליך הביתה ביום החיפוש. אמרתי לו, מה? מה אתה אומר? אומר לי, כן. כשמצ"ח הגיעו לפשוט לך על הבית בבוקר של הפשיטה,
הם קראו למשטרת ישראל ושלחו אותי, ואני הגעתי, ואני אומר לך, ככה הוא אומר לי, אמרתי להם, אתם לא מתקרבים לגיבור ישראל, זוזו. הוא אומר לי את הדבר הבא, היו איזה 30 שוטרים. אומר לי, זה 5-6 רכבים מלאים. אמרתי לו, מה? אני זוכר 3-4 שבאו אליי. אומר לי, כן, אני הרחקתי את כולם. אמרתי להם, אתם לא נכנסים, מה זה נראה לכם? פושע? ככה הוא אומר לי, ואני הזדעזעתי. זה מה שהבאתם לי הביתה? 30 שוטרים, חוקרי משטרה צבאית, לפשוט לי על הבית, לקחת לי את הטלפון, את המחשבים של הילדים שלי ושל אשתי. תזכרו מה עשו לפצרית? לא מצאו כלום. ביקשתי לחקר בפוליגרף, משכתם את זה 0.5 שנה והלכתי לחקר, שאלתם אותי על הכל. כל השאלות שבעולם להפליל אותי, וברוך השם עברתי את הכל. לא שלא נמצאו עדויות לזה שאני עשיתי את המעשה המומצא, השקרי והלא רלוונטי שאתם טוענים. זה לא אני, הוכח בוודאות. אבל זה מה שעשיתם לי. ולכן, כשכל קצין בצה"ל רואה מה עשו לאורן, שהיה גיבור ישראל, שהיה הוביל את הלחימה, אין אחד בגזרת עזה שהגיע ללחימה ולא ידע מי זה אורן ומה הוא עשה, ולא כדי לדבר על שמי, זה לא האישו, כדי להסביר מה המנגנון. ועליו המערכת הלכה בכל הכוח להפליל אותו, לסכל אותו, להכניס אותו 15 שנים לכלא. מה יגידו אזובי הקיר? אין... כולם יש להם איזה, ההוא דיבר עם ההוא אמר להוא, ההוא הוציא איזה משהו, ההוא עשה איזה משהו. אתה אומר, ההרתעה עובדת. ההרתעה עובדת, ולכן הם מפחדים, אז הם מדברים איתי. אני יודע. חלקם אגב עושים את זה באופן עקיף. מדברים, תראו, אני הרי לא יושב אורן ומפעיל את כל התקשורת בישראל. יש יום כתבות פתאום שמגלות דברים. ברור, כי זה אנשים שעדיין קמים בבוקר, מסתכלים במראה ואומרים לעצמם, אני לא יכול לחיות עם המידע הזה. אז זה קורה קצת, זה קורה פה, זה קורה שם, זה לא באמת הליבה של הדברים, היא תצא, לא יעזור, אני גם יוציא את הדברים, אני אומר לכם, ואם לא, לא תעזרו, חס וחלילה לא לעצור אותי, לא כלום, זה קיים בכל המקומות, מוקלט, רשום, הכל קיים עם הסברים. הכל, שום דבר לא פוגע ביטחון ישראל, רק מקדם ומחזק את ביטחון ישראל. כן, אני, כמו שאמרתי, עם כל הידע שלי בחיים, אף אחד לא שמע וגם לא ישמע ממני שום סוד מדינה. אבל הפוך, כל מה שקשור למה היה ולכשלים, זה לא סודות מדינה, זה חייבים להוציא את זה כדי ללמוד, וזה יצא. ולכן בעניין הזה, ראו מה עשו לי, סימנו לכולם, תיזהרו, ובמקום איך מתקנים דבר כזה? בעצם השאלה הבאה, תגיד, איך מתקנים? נורא פשוט. איך אתה רוצה לעודד אמת? 1, שאתה מדבר אמת. 2, שמי שמדבר אמת, אתה מוקיר ומעריך, ולא פועל לסכל אותו ולפגוע בו. אז הדרך לתיקון היא בדרך הזאת. קראו לי, תתנצלו, עד אפר, סליחה על הביטוי, עד אפר. מצטערים מעומק הלב על מה שעשינו לך. כי זה לא רק האישי שלך, זה סימנו לכל קציני צה"ל שידע כל קצין. לא לומר אמת אם זה פוגע במערכת, או מדמה פגיעה במערכת, כי הארגון יותר חשוב מהאמת ומביטחון ישראל. זה המסר. מה אתם חושבים, שקציני צה"ל לא מבינים? שהציבור לא מבין מה עשו לי? מטורף. ואז עולה השאלה, תגיד, אנחנו צבא שיש לו מדינה? איפה שר הביטחון? איפה ועדת חוץ וביטחון שעושה בקרה לצבא? איפה הדרג המדיני? כן, אני שואל אותם. זה לגמרי מה שאני חושב שהסיטואציה. אני בדיוק שואל אותם, והייתי אצל שר הביטחון, ועדיף שאני לא אפרט מה היה שם. הנה, שהוא יגיד, מה קרה מאז החודשיים שהייתי אצלו והסברתי לו מה צריך לעשות? שהוא יסביר, ואם לא אני אדרש. הוא לא יימנע, לא מוועדת החקירה שתגיע ולא מהביקורת הציבורית והאישית שלי, כי אתה שר הביטחון של מדינת ישראל, אחראי על ביטחון ישראל. ואם נעשה עוול, גם צריך לתחקר את הפתיחה בחקירה נגדי, אבל גם צריך לתחקר את מה שעשו לי. כי אחרי שנמצא שזה לא אני, בוודאי, ללא רבב, צח כשלג, קראו לי, תנחה את צה"ל, לקרוא את התחקירים, ללמוד אותם, להפנים אותם, לתקן אותם, ולחזק את ביטחון ישראל. זה טכניקות סובייטיות. פשע מאורגן. אפילו ברמה, זה מזכיר קומוניזם, ברמה מדינית, להגד על הארגון שלשמור עליו לפני האמת, לפני טובת המדינה. בדיוק ככה. כן. ואני אומר להם, אתם טועים. כי הם חושבים לשמור על המלך והממלכה, הארגון זה הממלכה, המלך זה הרמטכ"ל. אני אומר להם, אתם מבולבלים.
הממלכה זה מדינת ישראל. המלך זה עם ישראל, הוא הריבון. בדיוק. הוא יותר גדול מצה"ל. יהיה רמטכ"ל כושל, ילך. יהיו 10 אלופים כושלים, ילכו. צה"ל זה צה"ל, יש לנו צה"ל נהדר. אתם השתלטתם עליו בכוח הדרגה והשררה של הרב אלוף אלופים. זה אותו מטכ"ל של השביעי באוקטובר. מה אתם חושבים שאנחנו לא רואים? חלק מהם קיבלו קידומים בתוך המטכ"ל. אני מכיר את כולם 30 שנה, הרי זה הימים שלי. זה החבר'ה שלי בגילאים שלי. מה אנחנו לא מבינים את זה? יודעים כולם. אתם בנשף מסכות כאילו כמו בת יענה חושבים שכולם לא רואים אתכם, ואתם מדברים לקציני צה"ל וכולם כן המפקד, בוודאי, בטח האלוף, בטח הרמטכ"ל נעשה וכו'. כולם יודעים שאתם חבורה של שקרנים, לא דוברי אמת ופחדנים. כי אחרת הייתם אומרים, טעינו. גם נתנצל, גם נעשה וגם נתקן, זה לא קורה, ואני איתך אלך לפרק הבא, שחלקו עוסק בקצינים, שאפילו חלקם עכשיו קיבל קידום למטה הכללי. מה הפרק? יש לי פרק שעסק בפיקוד ובשליטה בשבת באוקטובר, השביעי באוקטובר. ושמה, אחרי שאני מנתח את חוסר התפקוד של הרמטכ"ל הרצי הלוי, שבכלל לא ניהל את הלחימה, הוא אפילו לא היה בשולחן ניהול הלחימה של המטה הכללי במצפה. אמרו אצלי הלם קרב עליו במונח פחות. כל אחד שיקח, שאלו אותי גם בוועדה של תורג'מן, תגיד, הוא עשה במכנסיים? ככה. אמרתי להם, חבר'ה, אני מדבר מקצועית, אני מסביר מה הוא עשה ומה הוא לא עשה, וכל אחד שיסביר למה. אבל אתה כן רואה את זה כשיתוק? אז אני מסביר. רמטכ"ל הרצי הלוי ראשית לא היה במצפה ולא ניהל את הלחימה משולחן הלחימה כנדרש ממפקד ומהרמטכ"ל בהתקפה הכי קשה, הכי אסונית, הכי נוראית של מדינת ישראל. 2, גם ראש אגף המבצעים לא היה שם. נכנס למצפה, לחמ"ל, יצא, ישב ליד הרמטכ"ל. לא יודע, החזיק לו את היד, עזר לו בעצות וכו'. 3, כשאני בודק את ההנחיות שלהם, הם לא היו בכיוון בכלל, פירטתי אותם, לא ניכנס אליהם פה. אלוף פיקוד הדרום כנ"ל. גם הוא לא היה רוב הזמן בחמ"ל שלו, ונתן פקודות הפוכות, עוד לא התחלתי לדבר על אלוף פיקוד הדרום. גם לחיל האוויר הפוכות, למקום שלא צריך, בזבז את המשאבים של חיל האוויר הכי קריטיים. נתן פקודות לשלוח כוננויות צה"ל, את הכוחות שכבר צה"ל שלח, למקומות הכי לא רלוונטיים, הפוך. צערי, כמו שאומרים בבדיחה, הפוך גוטה, בדיוק הפוך. למקומות שלא צריך, עוד לא התחלתי לדבר. זה לא עולה בתחקירים, רק בתחקיר שלי. אני מגלה את הדברים, אגב טיוח. איך זה יכול להיות? זה עובדות. אוקיי. אתה לא שואל את השאלה הנכונה, איך אתה מכיר את זה? אל תשאל אותי, אני לא אצטרך לענות לך. זה בדיוק מה שקרה, זה עם אמא של הטיוח. אבל אני גם הגעתי לשאלה הבאה שאומרת, טוב תראו, אלה במטות, במפקדות לא תפקדו. ואני מראה את זה, מאוד שקופיות. היו כמה מפקדי שדה שהגיעו לשביעי באוקטובר, והיו אמורים לתפקד. מפקדי אוגדות, מפקדי חטיבות. אגב, רוב מפקדי החטיבות לחמו. כמצופה, חתרו למגע, לחמו. גם נהרגו. בוודאי, כן. נכון. יונתן, זיכרונו לברכה, מח"ט הנחל. ועוד מח"טים שלחמו, בני אהרון, דביר מח"ט 460, מח"ט בתיתו, מח"ט גבעתי, מח"ט צנחנים, עמי. כל אחד, מי יותר, מח"ט הקומנדו. מפקד היחידה רב-ממדית נהרג. חבר, בקיבוץ רעים. ואם אני חלילה מחסיר, אז אבל בוודאי, לחמו. מפקדי אוגדות. לצה"ל יש מספר אוגדות. לא ניכנס פה מי ומה, אבל יש מפקד אוגדה. אני אתחיל אחרת. אני בתחקיר שלי שם פרק על התפקוד שלהם. ומתוך התחקירים שהם תחקרו, והציגו לאלוף הפיקוד, הנה פתח סוגריים, תחקירים בושה. אני חוזר ואומר, בושה. בסדר? שדובר צה"ל יכחיש, בושה. לא עומדים בשום סטנדרט תחקיר, של איך להיקרא תחקיר אפילו בצה"ל. אוגדות, מפקדי אוגדות, זה בעיקר טיימליין, וסיפורי גבורה של מפקד האוגדה מה הוא עשה. לא מה היה, מה אמור להיות, מה לקחים, מה סיבות השורש, מדוע, מה הפערים וכו' וכו', מה שאנחנו יודעים, ממש לא בכיוון. סיפור כללי של עשינו וכו', הנה השעות, הנה הגענו, אני מפקד האוגדה, עשיתי, אמרתי וכו'. בושה. לא רק אני אומר את זה. אלופים בתוך התחקירים אומרים להם מה אתם מספרים סיפורים. אבל שם בצד.
אירוע ענק מה שאמרתי, נניח. אז אני שואל, מה הם עשו? אז מפקד אוגדה אחד שקיבל אלוף, דרך אגב, הוא אחד מהאלופים במטכ"ל היום, מגיע, וכל היום מסתובב ולא עושה כלום בגזרה. לא תופס אחריות על שום יישוב, לא תופס אחריות על אף גזרה, לא מדבר עם מפקד האוגדה, לא מקבל משימות, מסתובב עם כוח חפ"ק, בלי לעשות כלום, סתם, סיבוב, דאווין זה נקרא, ככה. מילא, יש לו 2 אירועים חריגים או 3 ביותר שבגינם הוא צריך להתפטר אם לא לפוטר, אני לא ארחיב. שמע מה אני אומר לך? שיכחישו, ואז אני אגיב. מפקד אוגדה אחד, לא עושה כלום, אירועים חריגים, ומספר סיפורי גבורה. קיבל קידום. הוא אלוף היום. מפקד אוגדה שני גם קיבל קידום. מגיע לאחד היישובים ב-11, אחד היישובים שנפגעו הכי הרבה. במקום לתפוס פיקוד על היישוב, הוא מנתק מגע מהיישוב, בשעות הכי קריטיות של גלי המחבלים, בשעות שהיה צריך לאסוף את כל הכוחות שהיו בחוץ ובפנים. היכולת להפעיל את חיל האוויר עם הכטמ"מים והמזכ"רים המעטים שיש, לבנות מודיעין, להכווין כוחות, כל מה שמצופה, מיד אני אגיד מה מצופה מאותם מפקדים. יוצא החוצה אחרי 45 דקות, 50 דקות, מסתובב בגזרה, סתם מסתובב בגזרה, סמבס, לא עושה כלום. שומע? לא תופס פיקוד על יישוב, לא על גזרה, וזה כשהאלוף אומר לו במהלך היום, תפוס פיקוד שם על היישוב, והוא לא עושה זאת. נעלם בתחקירים. קיבל אלוף. שני. שלישי, קיבל קידום. להיות מפקד אוגדה אחר. 7 בבוקר אומר לי רח"ט מבצעים בינדר, שאגב אחד הטיפוסים הכי טרגיים, קצין רציני, אני מאוד מעריך אותו, גם ישר. שגה באופן קטסטרופלי בסיפור של המלחמה, קיבל קידום להיות ראש אמ"ן, שם רגע בצד. באיזה אופן רק הוא שגה? בינדר, היה רח"ט מבצעים. כן. מספר 3 בהפעלת צה"ל. אתה מדבר על ממש על לדעת מה קורה בפועל בימים הראשונים. כן, אבל רגע, הוא אומר לי, אני הפעלתי את מפקד האוגדה הזה ב7 בבוקר. והוא הולך למשימה במרחב העוטף, ופחות או יותר בין 10 ל-11 הוא נמצא כבר בעוטף, שים לב, עם חפ"ק גדול, עם לוחמים, ולא חותר למגע, לא נכנס להילחם עד השעה 4:15 באחד היישובים. שומע טוב? מ-10 ומשהו עד 4:15. מה קרה בזמן הזה? נשחטו, נרצחו, נשרפו, נאנסו, נחטפו. בנינו, בנותינו, אחינו ואחיותינו, מהיישובים. מלא הוא לא הבין. באים אליו אזרחים ואומרים לו, בוא, יש פה אסון. נרצחים, נחטפים אנשים, בוא. לא מתייחס, הוא עושה להם תנועות כאלה, הוא והאנשים שלו, עוד יותר חמור. כל מה שאני אומר אמת, אני גם מקטין. אני מאוד ממזער. זה חמור. קבל קידום. שלישי. אני יכול להמשיך עם עוד מפקדים 5 כאלה. מה המגמה שאתה מזהה? מה אני מזהה? אני מזהה 2 דברים. המפקדים לא תפקדו לא רק במטות, חלק מהם בשטח, אבל לא פחות חמור. לא רק שהם לא תפקדו, הם סיפרו נרטיב שונה. הם התראיינו בתקשורת, שולחים לי כתבה, 3 כתבים צבאיים, על אחד מהאלופים, שהוא אומר, אני נלחמתי בנובה והגעתי בבוקר, ב8 בבוקר. חבר'ה, אני הייתי בנובה ב8 בבוקר. לא היה ולא נברא, הוא לא היה שם. ואני אומר להם, אני לא מאמין שהוא משקר. זה אולי טעות, אולי הוא התכוון לא ב7 באוקטובר, ב8 באוקטובר. אומרים לי לא אורן, 3 כתבים שונים. אז מה, אתה מספר סיפורי גבורה? ככה. מה זה... בדיוק, מה אתה חושב לעצמך? אבל לאותה שאלה, דניאל, שים לב למה שאלת. מה אתה חושב לעצמך, שזה לא יצא? מה חשב הרצי הלוי ובסיוק ופינקלמן ומפקד חיל האוויר? שהאמת לא תצא, שהם יצליחו להחזיק, טוב, הם כמעט הצליחו, אם לא היה תת אלוף אורן סולומון, יכול להיות שהסיפור הזה היה מצליח, זה לא ילך להם. מה אתם חושבים, שתחזיקו את האסון הגדול הזה ואת חוסר האמת ותצליחו לסדר את העובדות? זה לא יקרה. כל מילה שלי אמת ואני עדין. אני יכול הבהרה ברשותך לשאול? אלו שמקודמים, אתה חושב כי השקר שלהם תפס? השקר תפס והם התאימו לנרטיב שרוצים למכור. לנרטיב ולתפיסת העולם של מי שמקדם אותם. מי זה המטכ"ל?
לא אדבר על עצמי, אני אדבר על חבריי. לוחמים, סכין בין השיניים. עופר וינטר, דוגמה, בסדר? מובהקת. לוחם, קצין רציני, עשה את כל התפקידים. למה הוא לא במטכ"ל? למה הרצי התעקש עמד על רגליים אחוריות שלא יהיה במטכ"ל? פוליטי. תפיסת עולם. לא מסתדר להם התפיסת עולם. לא רק פוליטי במובן של ימין ושמאל. תפיסת העולם במובן הזה של הכרעה, של ערכי היהדות אפילו. זה לא שהם לא ציונים, יגידו לך אנחנו ציונים, אבל טוב, אנחנו גם נקרא לשר האסירים הפלסטיני לארצות במב"ל. כן. היום, לפני חודשיים זה קרה, כן? כן. ועוד ועוד תהליכים פרוגרסיביים. כן, כל זה ברור, גם התאמה לנרטיב. זאת אומרת, ברור. למה שהם בעצם רוצים שנאמין כציבור. בדיוק. וכמו שאמרתי, זה אירוע מטלטל. אני מציג את זה, אגב, בוועדת תורג'מן. הם ככה, עם הלסת למטה, מה? ומפקד אוגדה אחד ששיקר, ועוד ועוד שיודעים, וכל מיני סיפורים. ואני אומר להם, תראו, זה מה שעולה רק מההערות שלי לתחקירים. למה? איך אני יודע? מה, אני תחקרתי אותם? בכלל לא. כולם באים אליי ומספרים לי, ואני רושם את זה, אני מוודא, ואז אני כותב להם, תראו, הערותיי לתחקירי צה"ל, בתחקירים האלה והאלה והאלה, אני ממליץ לכם לפתוח אותם מחדש ולתחקר את הדוגמאות הללו, נכון? הכי ענייני, הכי מקצועי, הכי ראוי. אפילו לא קבעתי עליהם מסקנות, אמרתי להם, אלה האירועים שעלו, תתחקרו. לקחו את מה שאמרתי, העלימו, לא התייחסו, ולא שמעתם על זה עד היום. פעם ראשונה, הנה אצלך חידוש. טוב. על הדברים האלה שאני מדבר. פעם ראשונה. אז נראה שזה מטורף. כן הולך להם, השמירה על הנרטיב הזאת. אבל זה לא הצליח. אני פה. אורן סולומון, תת-אלוף, תושב העוטף, אזרח המדינה, קצין בכיר בצה"ל, מי שהוביל תחקירים, מי שנלחם עם בנו 10 שעות, אני פה כדי לעשות שליחות לכל אלו שקולם נדם. אותם נרצחים ונשרפים, אותם נאנסים, אותם חטופים, אותם פצועים. כן, גם אני ובני שהיינו. וכל אחד שיחשוב 60 שניות אם הוא היה נלחם כמוני ורואה את מה שרואים לא יעשה כמוני. אני בטוח, אני לא לוקח על עצמי משהו זה הפוך. כל אחד היה עושה אותו דבר. ולכן אני רואה את זה שליחות, וזה יקרה לא רק איתי, עם הרבה אחרים. יש פה מערכות ויש פה אנשים גם שרוצים את האמת, כולל בתקשורת דרך אגב. לא כולם חלילה זה, הם מפחדים, חוששים, גם הקצינים, גם זה, אבל לאט לאט זה יוצא, אתם תשמעו עוד רעיונות, עוד אמירות של קצינים, עוד דברים, הדברים האלה יוצאים, ובסוף אלה עובדות. כן. הם יצאו, ויפה שעה אחת קודם, לצבא, לבוא, לא רק להתנצל, לתקן ולהוכיח שהם מקדמים את האמת, מעריכים את מי שמוביל את האמת, והפוך, מי שלא דובר אמת, ואלה שציינתי אותם, הדרך שלהם ככה, הביתה למחרת, בדרך הכי ראויה ומתאימה. כן. 24 שעות, קחו את הדברים שלכם, ותחזרו מה שנקרא לאזרח. אני גם מקווה שהעולם הזה של פודקאסטים ותקשורת אלטרנטיבית יעזרו פה בעניין הזה. בדיוק ככה, דניאל, אני חושב שהמקום הזה, למה אני פה? אף אחד לא הכיר את שמי ותמונתי לפני מרץ 25, אני אומר את זה, זה לא סתם. ולא נולדתי במרץ 25, הייתי איש עם אותו ידע, אותה חוכמת חיים, אותה תבונה, אותו ניסיון, אמרתי את הדברים, תמיד בצורה מכובדת, לויאלית, בתוך המערכת, אפילו לא תמיד בדיונים, יושב אבל לא מוותר, עם המפקדים, עם האלוף, או מי שצריך, מפקדי האוגדות, כולל על תהליכים מבצעים לפני המלחמה והכל. אבל מרגע שזה קרה, זה בדיוק הדרך, בכל הכלים, ובהחלט, התקשורת הזאת, ההזדמנות הזאת, שאתה נותן לי, אגב, ולשכמותי, לבוא ולהציג דברים, שאולי בתקשורת מסוימת שיש לה מערכת יחסים, תן וכך, עם דובר צה"ל או עם גופים אחרים, זה לא יקרה, פה במקרה הזה זה קורה, ואני חושב שלא סתם דיברנו, באמת, שוב אני אומר, על כל דבר כזה יכול לעשות שעות של פירוט והסברים, די בכך שאני נותן כל פעם קצת כדי להבין, גם לאנשים להקל, גם לציבור, גם למערכת, ולומר, יש פה רב הנסתר על הגלוי, רב המתויח על הנגלה, וזה החובה שלנו, לחשוף את האמת ולתקן. אוקיי, אז כמה דברים עוד לפני שאנחנו
שאני רוצה שעוד נשלים ברשותך. גם משהו שנגעת בו שאני רוצה שתרחיב, זה עניין הפרד ומשול, שבעצם יש שם אפילו באופן מנוהל. המטרה היא להפריד את האחריות לכמה שיותר גורמים, כי אז זה בעצם אנחנו יכולים להציל את עצמנו בתור הדרג הפיקודי שאחראי באופן ישיר. איך עושים את זה ומי נפגע מזה בפועל? האם גם גורמים חפים מפשע באיזשהו אופן? התשובה היא שאני אחלק את זה לשניים. אחד, יש פה עניין של הטלת אחריות על הרבה גורמים, שזה עניין נרטיבי, כדי להקטין אני חלק מהאחריות. אם אני חלק מהאחריות, אני לא ראש האחריות, אני לא עיקר האחריות, וזה עניין אחד. החלק השני הוא השיטה שבה הם הובילו את התהליך של התחקירים, שבו, כמו שאמרתי, כל אחד מתחקר לעצמו, ניגשים בעצם לשולחן הרמטכ"ל, פעם ראשונה כל הגופים, ביחד, ושוב צריך להבין, הגופים האלה לא עוסקים בזוטות, אף אחד לא מתווכח על העובדות. טוב, אולי אני או לפעמים גם חלק מהאלופים שהתווכחו וכעסו, מה אתה מציג ככה? זה לא נכון. אגב, על נציגי אגף המבצעים, שהציגו בתחקירים שקרים בהגדרה. כן, אני אומר את זה שקרים בהגדרה, והרמטכ"ל אפילו עצר פעם אחת, שים לב מה אני אומר, את התחקיר הזה, אמר, הבנתי, יש פה יותר מדי הערות, אגף המבצעים, לכו תעשו תיקונים ותחזרו. טוב, הם עשו תיקונים קוסמטיים חלקים. וזה חלק מהשיטה. והאם יש כאלה שנפגעו? התשובה היא כן, בוודאי. בעיקר דרגי השטח. מח"טים, מח"ט אחד נהרג לנו, חממי זיכרונו לברכה, גיבור ישראל. מח"ט צפונית שנלחם, מח"ט היחיד בצה"ל שנלחם כמח"ט מה שנקרא גזרתי, כן? נשאר בחיים, מפקד האוגדה. חבר'ה, הם לא כלילי השלמות שלא נתבלבל, והם שגו לפני המלחמה, ובלילה, ובשביעי באוקטובר. שם זה לא הסיפור. אני לא מוריד מהם אפס אחריות. יש בהם אחריות, אבל בפרופורציה. זה מלחמה. אבל מה קרה כששאלת מי נפגע? הם נפגעו. עליהם הנחיתו את כל מה שנקרא אחריות. וחלק מן הפעמים אפילו על כוחות בשטח. על חיילי סדיר? אני אתן לך דוגמה. וואו. תחקיר בארי. אתה זוכר מה היה בתחילת התחקיר? המסקנה הראשית, או לא המסקנה הראשית, אחת המסקנות שעוררו בעצם את הביקורת הציבורית הקשה, כוח שלדג. כוח שלדג שנלחם בבוקר, הוא הגיע, אם אני זוכר נכון, ב8:50 בבוקר, נלחם, כמעט נגמרו לו הכדורים והתחמושת, והחליט לדלג מה שנקרא לשטח העורפי לאזור הש"ג. כל התחקיר הזה, מה יוצא? הערה לכוח שלדג. אתה אומר, תגידו, אתם משוגעים? בארי? כל הכישלון האדיר בבארי, איפה צה"ל? עזוב מה היה לפני הלילה ומה היה לזה. מרגע שנפתחה המתקפה, איפה צה"ל? איפה חיל האוויר? איפה הכטב"מים? איפה המסקרים? איפה הכוחות המיוחדים הנוספים? איפה כל הכוננויות? ביקורת הולכת לאותו כוח שלדג. ויש כאלה עוד דוגמאות, אבל זה נורא. למה? כי לא שאלתם את השאלות האלה בתחקיר. כן. איפה המטכ"ל והכוננויות היו? המתחקר שהוא אלוף, בכלל תחקר טוב, מרגע שזה איזה כוחות הגיעו, מה הם עשו וכו'. אבל לא את השאלות הגדולות, כי מה אמרו? טיוח, מיד אני אגיד לך, מנגנון מנוהל, מיד אני אגיד לך. כל מי שמתחקר את היישובים ואת המוצבים, אל תשאלו איפה היה צה"ל. אנחנו ניתן תשובה בפיקוד ובמטכ"ל באגף המבצעים, אתם תתחקרו רק מה שקרה בקרב. אוקיי, נראה לכאורה ברגע הראשון הגיוני. תראה איך הם עבדו כמעט על כולנו, לא עליי ולא על עוד כמה. זה לא נשמע הגיוני. בוודאי. ואז אתה אומר, טוב, אז איפה התחקירים שאומרים איפה אנחנו ומה עשינו? שם תייחנו, לא שאלנו את השאלות המתאימות, לא ירדנו לפרטים, כתבנו כוננויות, כוחות שהמצאנו, שהגיעו ולא הגיעו וכו', והרבבנו את כולם, יצא פיקס. אבל אם כל כוח, כל יישוב היה מתחיל לשאול, רגע, מי שלח אותך? למה הגעת עכשיו? למה לא הגעת? מה יכל להגיע וכו'? היינו מקבלים תשובות הרבה יותר אמיתיות, אבל הם לא נשאלו בכוונת מכוון ובהגדרה. שים לב מה אני אומר, בהגדרה. יושבים אצל האלוף, אצל המטכ"ל, לא, אנחנו תחקר את זה. טוב.
ממש מטורף. אוקיי, בוא נדבר רגע על הדרג המדיני, ברשותך, על האחריות שלו. מה אתה חושב שיש שם אחריות, וגם מה המבט קדימה צריך לדרג לקרות? המדיני יש אחריות. ראשית, זה דרג מדיני. בתוכו יש ראש ממשלה, יש ממשלה נבחרת, יש קבינט וכו'. כל מה שקורה במדינה. אתה מנהל מדיניות חברתית, כלכלית, מדינית או ביטחונית, בוודאי שאתה אחראי. אבל בואו נתחיל לדבר עכשיו הלכה למעשה איזה אחריות. בסדר? אני רוצה לעשות פה הבחנה מאוד פשוטה בין הובלת אסטרטגיה ומדיניות שעליה מגיעים לקלפי. האזרחים מגיעים בכל בחירות ואומרים, תשמעו, מתאים לנו. הוביל אותנו להישגים כאלה, לכישלונות כאלה. אני עושה כל אחד את השיקולים שלי. מדיני, הסכמי שלום, אוסלו, התנתקות, ביטחוני, מבצע כזה, מבצע אחר, סבבי לחימה, מדיניות הכלה, כלכלי, משבר כזה כלכלי או אחר שהיה ועוד ועוד. ואני מחליט בקלפי, מתאים לי או לא. הכישלון כאן הוא כישלון צבאי. כל מי שמנסה לומר אחרת, תקשיב, זה לא מעניין אותי גם הדרגות שלהם. רב אלוף, שלא לומר רבי אלופים ובעלי דרגות. ברור, הם פוליטיים. הם אומרים, הוא אחראי להכל. לא. אני אומר לך, כל אחד, עם האחריות שלו יש מספיק אחריות לכולם. עליה הוא ייבחר, הוא יחזור לבחירות, הוא יגיד, כולם יודעים, אי אפשר להגיד, זה היה בקדנציה שלי. הכישלון הוא כישלון צבאי. ואני רוצה לחדד פה משהו חשוב. אין ראש מל"ל אחד, ראש שב"כ אחד, ורמטכ"ל אחד, כפול 3 מכל אחד, בעשור האחרון אני בדקתי מתוקף תפקידי. תירחה תפיסת הביטחון והפעלת הכוח, בדקתי את תפיסת הביטחון של ישראל, לאורך העשור שקדם למלחמה, בכל דיוני הקבינט. אין אחד מהם שלא נדבר על שרי הקבינט שהיו. שלא נדבר על ממשלת השינוי שהייתה שנה, ונקטה באותה מדיניות, שאמרה את הדבר הבא, שמישהו מהגורמים הללו, 9 מתוך בעלי התפקידים שונים, ראש מל"ל, ראש שב"כ ורמטכ"ל, שאמרו לראש הממשלה, אדוני ראש הממשלה, חייבים להכריע את חמאס. צריך לצאת למלחמה נגד חמאס. שאם לא, האסטרטגיה שאתה מוביל תוביל אותנו לאסון. אתה יודע מה? לא 1,200 נרצחים ו-251 חטופים. אף אחד לא דמיין דבר כזה. זה יכול להוביל לאסון שבו ייכנסו מספר פשיטות לישראל. יהיו מחבלים ביישובים. אין אחד כזה. לא משנה מה ראש הממשלה ציטט. כל הציטוטים שלו נכונים. טענה שכנגד אומרת לא, אבל זה מגמתי והיו לנו ציטוטים אחרים. אני חבר'ה מכיר את הכל. צודקים. בואו נתקדם. אין אחד שאמר את מה שאמרתי. כן. ולכן שימו לב, אני אומר לראש הממשלה ולכולם, אל תבלבלו אותנו עם המילים הללו, עם המשפטים מפה ומשם, זה בכלל לא משנה. אין אחד שאמר, שלום, אני לא מושך בדש מעילו של ראש הממשלה. אני רמטכ"ל, אני ראש שב"כ, אני ראש מטה לביטחון לאומי, 3 הפונקציות הכי חשובות במדינת ישראל במערכת הביטחונית, שלא לומר שרי קבינט, רגע, מה הם בובות? שרים רציניים, שאמרו לו, רגע, אדוני, המדיניות והאסטרטגיה שאתה מוביל היא אסון. כן. לא היה. והדבר האחרון, בכל מצב, תפקידה של מערכת הביטחון, קרי שב"כ וצה"ל, להגן ולמנוע ממדינת ישראל אסון, להגן על גבולותיה ואזרחיה. אין מצב שבו כל אסטרטגיה שמוביל, לא משנה איזה ראש ממשלה, עומדת בפני סיכון ואסון. תפקידם זה להגן בכל מצב ולמנוע קטסטרופה כזאת. שאם לא כן, כמו שאמרתי, הם היו צריכים לא לשבור את השולחן לראש הממשלה. להתפטר, נכון? הרי בוא נעשה 60 שניות תרגיל. חושב ראש שב"כ או רמטכ"ל נניח, או ראש מל"ל, שהמדיניות הזאת, נניח של הכנסת הכספים, או כל מדיניות אחרת של האכלה, מה שקוראים, הוא חושב ואומר, תראו, אני בטוח שתתקיים לנו פשיטה גדולה של 10 פשיטות, ויהיו לנו 10 רבות של נפגעים. מה זאת אומרת? לא היינו מצפים ממנו לשבור את השולחן או להתפטר? שיגיד אחד שהוא לא היה עושה את הדבר הזה, אז מי אתה? אז ברור שכן. אז אם לא חשבת ככה, הייתה טעות קולוסלית במערכת.
עכשיו בוא נלמד למה היא. למה היא הייתה? לא הבנו את האויב. לא מה שנקרא נתנו משקל לאמונה הדתית שלו ולאידיאולוגיה. חשבנו שנקנה אותו בפרנסה ובכסף. ועוד ועוד הסברים. לא נערכנו צבאית? להפתעה. לא נערכנו כוננויות? להפתעה ועוד ועוד. עוד לא התחלתי לדבר על כוננויות. זה פרקים שלמים. זה בדיוק המקום. ולכן אמרתי, הכשל הוא כשל בתחילתו ובסופו צבאי. מודיעיני ומבצעי. בהיערכות ובמענה. לאחריות של הדרג המדיני יש אחריות. אני מאוד מקווה שראש הממשלה, אגב, יקדם למידה אסטרטגית. למידה. מה למדנו? מה היו הטעויות האסטרטגיות שלנו במהלך העשור האחרון? מעבר לאשמה, שזה עניין לוועדות חקירה, שלא לומר פלילי, ובחלק מן הדברים של האסון הזה יש אשמה לבעלי תפקידים בצה"ל ובשב"כ. למה? כי חלק מזה זה רשלנות, שלא לומר רשלנות פושעת. אני יודע להסביר על כמה וכמה בעלי תפקידים ומקרים. אבל אצל ראש הממשלה, רשלנות הייתה, אם היה אחד מבעלי התפקידים, אומר לו, אתה חייב לצאת למלחמה. והוא אומר לו, אני מקבל החלטה, אגב, לצורך היום בסמכותו, ואני מחליט שלא, והיה קורה האסון. אז אומרים, רגע, שנייה, בוא נתחיל לבדוק יותר לעומק. זה לא קרה. לא היה שום דבר כזה ולא דומה לו. זה לא רק שאני אבין נכון. קודם כל, האם למעשה אתה כאילו מוריד אשמה למעשה מהדרג הבכיר המדיני? אני אשמה חושב שהיא רק במקרה של רשלנות, שלא לומר רשלנות פושעת. אני מדבר על אחריות. לדרג המדיני יש אחריות בראשו, הקבינט וראש הממשלה, אבל אחריות כזאת היא שכפי שאמרתי, מתוקף היכרותי, ואני מכיר, על זה אני לא חושב שיש חולק, אלא אם כן יבואו עוד שקרנים מפוזיציה וטעם וישקרו, אני לא חושב שזה יקרה. הבנתי. ויש לו אחריות, אבל היא אחריות מסוימת להובלת אסטרטגיה. אז זהו, בדבר שאתה בעצם אמרת, אם מישהו היה בא ואומר לו, מטריע, והוא היה מתעלם או משהו בסגנון, זה היה מבחינתך יותר רשלני. אני חושב שציבור גדול היה מכליל את עניין הסרבנות כזה בדיוק. זה אמנם היה מסכנה אחרת שהם זיהו אותם אנשים שהביעו לראש הממשלה. אז רגע, הם אמרו לו, לא יהיה לך צבא. הרב תמים בשאינו מינו. אני חושב שיש פה אבל רק את ההקשר. בוא רגע נדבר על הסרבנות. אחד הנושאים שאני מציין בתחקירים שלי, 5 תחקירים שלא תוחקרו בכוונת מכוון, אגב, אותו מנגנון שדיברתי עליו, 5 בכוונה לא תוחקרו. אחד מהם זה מה? זה נושא הסרבנות. נכון. אני מקווה שהבנת מה אני התכוונתי. רגע, ואז מה עושים? הפוך על הפוך. טוב, סירבנו, פירקנו את הצבא, הורדנו את המניות של מדינת ישראל, ביטחונה, ביטחון צה"ל, בפני כל מדינות ערב. עכשיו כולם רואים שאנחנו חיה פצועה ורוצים לטרוף אותנו, בדיוק. ואז אמרנו לראש הממשלה, תשמע, אנחנו במצב רגיש. זה התראה? אז בוא אני אגיד לך מהי התראה. יש בצבא כללים להתראה, גם להתראה אסטרטגית. מי, מתי, מקום, איך ועוד ועוד. אבל נניח, והם אמרו את זה. אז אתה זה שבמקום לעצור את הסרבנות, אתה מעודד אותה, באופן כאילו פסיבי, אבל אקטיבי אפילו, כי אתה לא מטפל בסרבנות, לא בצה"ל לא מטפלים בסרבנות, שלא לומר מתחקרים אותה גם היום, לא מתחקרים. זה אתה מדבר על הרמטכ"ל. רגע, הרמטכ"ל, מפקד חיל האוויר וכו', אבל גם לא נערכים. אם צה"ל היה אומר, תראה, ראש הממשלה, יש לנו התראה, מלבנון תצא, מצפון תיפתח הרעה. ולכן, אנחנו מעלים כוננויות, מעלים מטוסים, מגדילים את הסדק בגזרה, נניח על צפון, לא על עזה. שים למה אני אומר. אז הייתי בכלל בדיון אחר שאומר, תראו, הצבא נתן סוג של התראה וגם הוא התייחס אליה. פה, על מי אתם עובדים? אתם חושבים שאנחנו טיפשים? אתה יודע מה אחת הבעיות שאתה מזלזל ביריב שלך? שלא לומר, באויב שלך אתה אוכל אסון. ביריב שלך, אני קצין בצה"ל בכיר מאוד. כמו שאמרתי, כמוני יש חברים טובים, גם בדרגות אולי מעליי, אבל בהבנה שלנו איזה. הצבא אומר שהוא נתן התראה, אבל לא העלה כלום. עשה הדממה של אגף המבצעים, היה סדק נמוך ביותר באותו סוף שבוע בצפון. בצפון, עזוב דרום. לא העלה שום כוננויות, לא קיצר שום זמני מטוסים, מסוקי קרב, כטב"מים וכלום.
לא נתן הובלות לכוננויות כדי להגיע, שום דבר, הכל שגרה. ואז עכשיו מה הוא אומר? אבל אמרתי לך שיש סכנה. כן. חבר'ה, זה הרי לא רק טיפשי, זה חמור בכלל להעלות את הדבר הזה. אחד כזה שהיה מעלה לי את זה, אם אני הייתי עכשיו בצהל, הוא היה מזמן לקח את הדברים שלו טס הביתה. באיזה אופן? בחוצפה. שמה? כי אם אתה אומר שיש פה עניין של התראה, קודם כל תרים את כל הכוננויות שאמרתי. אבל כשאתה לא עושה את זה, מה שאתה בעצם אומר לראש הממשלה, שמע, תוריד את הלהבות בנושא הרפורמה המשפטית, כן? והכיסוי של זה הוא כיסוי כאילו מודיעיני או לא יודע מה. לא. סליחה, יש מדינה, היא קובעת, אני לא נכנס פה. דעתי לגבי הסרבנות היא מאוד ברורה. ראויה לכל גינוי ותוקף. אבל בהתנהלות של הרפורמה המשפטית, אני יכול להגיד שאני בעד ונגד, זה לא משנה, אני אזרח מדינה, ממשלת ישראל רשאית לעשות לכאן ולכאן. זהו. אתה כצבא, כמו שאמרתי קודם, תפקידך למנוע כל אסון. ואם היית לכל הפחות מוכן בגזרה הצפונית, דיינו. היית גם בא זה נקרא ידיים נקיות. טוב, את הדרום פספסתי. אבל בצפון הייתי מוכן, העליתי את ההתראה שדיברתי אליך, אבל זה לא קורה. ואז עוד באים ואומרים, אבל אמרנו לך שיש התראה. כמו שאמרתי לך, זה הרי באמת טיעון שלא לומר על גבול ההזוי והמרושע בעניין הזה. מה ששלך תשתוק. אחריות מלאה צבאית, כישלון מלא צבאי, קח אחריות, בוא נלמד, זה הדרך ללמוד. במקום זה מה אתה עושה? אגב קודם, מטיל אחריות למעלה? לא שמעת להזהרותינו? איזה הזהרות? אתם אפילו בעצמכם, לא צריך אגב הגדרות של ראש הממשלה. כן. כוננויות זה צה"ל, רמטכ"ל ואגף המבצעי. אני לגמרי מבין את מה שאתה אומר, ואני רוצה רק ברשותך בשביל שזה, לאתגר את זה ברמה היותר פשוט להשלים את המחשבה, שהכוונה היא שבעצם הם הרי בעיני עצמם רואים את עצמם כשומרי סף, גם אם זה באופן קומוניסטי שהארגון מעל המדינה והכל. אבל הם כביכול ראו ברפורמה המשפטית סכנה גדולה, שזה אולי אנחנו יכולים, אני ואתה מסכימים שהסכנה הגדולה היא בחמאס ולא בזה, אבל זה מה שהם ראו באותו זמן, ובגלל זה ההתראה שהם אמרו לראש הממשלה, תפסיק את המהלך הזה כי לא יהיה לך צבא, זה כן הוגשם בפועל. זאת אומרת, זה משהו שראש הממשלה קיבל לשולחנו, ובסופו של דבר המשיך את הקו שהוא היה בו, שהוביל לכך שאותם אנשים באמת לא היו קיימים בכלל בתוך הצבא ברגע האמת. רגע, זה דיון אחר. אתה כבר יוצא ממסקנה שאומרת שחלק מהאנשים שהיו צריכים להיות בשביעי באוקטובר, נניח אנשי חיל האוויר ואמ"ן, לא היו בשביעי באוקטובר. זה לא המקרה, בעיקר בחיל האוויר. אני חושב שיש דברים בגו, ובעיקר דעתי שצריך לתחקר כדי או להזים, או לאשש וללמוד. ראה איזה פלא, שוב ושוב, צה"ל, חיל האוויר, אמ"ן, לא עשה שום תחקיר בנושא הסרבנות ולא בכדי. ושוב אני חוזר אבל לטיעון העיקרי שלי. אתה לא יכול ביד אחת לומר, זה נקרא טובל ושרץ בידו. אתה לא יכול להגיד, אני מזהיר מפניך שהמהלכים שאתה עושה יכולים להביא את אויבינו עלינו, ומצד שני אני אפילו לא מעלה חייל בכוננויות. כן. לא מטוס, לא חייל, לא כלום. זה לא מתכנס. ולכן, כשאתה לא פועל באופן הבא, אז לבך וידיך לא נקיות, אתה אומר את זה כדי לקדם ולעצור בעצם את הרפורמה, או את מה שאתה חושב בראייה שלך, כן? שזה לטובת המדינה. אבל אם אני זוכר נכון, תפקידו של הדרג הצבאי זה להגן על המדינה, ולא לחשוב מחשבות על מה קורה במדינה, למעט כולנו כאזרחים. בשביל זה אנחנו הולכים לקלפי, ויש 61 אצבעות שמצביעות ימינה או שמאלה, אנחנו כולנו פה, אוי ובוי, אם כל אחד יחשוב שהוא שומר סף. בואו, אז התבלבלנו. כן. וכמו שאמרתי, זה המבחן. האם העליתם כוננויות מתאימות? התשובה היא לא. נגמר הדיון. וזה אנחנו מסכימים לגמרי, שזה מעולה. טוב, אז אנחנו, כן, אנחנו ממש הגענו לקצה של הזמן שיש לנו. אז ממש ממש תודה, אורן. היה תענוג כרגיל, ממש באמת מטלטל כל פעם השיחות איתך. קודם כל תודה לך שוב על ההזדמנות. אני חושב שחשפנו עוד פרק, עוד נקודה, עוד נושא. אפילו כמה כאלה הייתי אומר, גם חידדנו בשאלות שלך דברים שהציבור מתמודד איתם ושואל את עצמו. אני חושב שהשיח האחרון היה באמת על המקומות האלה שלא ברורים, ואני לפחות משתדל לשים את הדברים בצורה עניינית, אמיתית, גם בהקשרים הללו, להעמיד דברים גם על דיוקם, לחשוף את האמת ולתקן, זה הדרך היחידה להביא לביטחון ישראל, לחזק אותו, וזה השליחות שלי, ואני מודה לך גם על ההזדמנות. תודה רבה.